פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת בלק שנת תש"פ. הפרשה הזאת, כידוע לכולם, אין בה שום מצווה. הפרשה הזאת התייחדה בדבר נוסף, והפרשה נקראה על שמו של גוי, מעטות הן הפרשיות שנקראות בכלל על שם אנשים. היה לנו קורח, פנחוס, חיי סורו, אבל פרשה שנקראת על שמו של גוי, אמנם יש את פרשת יתרו, אבל פרשת יתרו זה על שם גוי שהתגייר, וכאן הפרשה היא כל כולה על שמו של גוי, והשאלה היא למה. התשובה ידועה, בגלל שהפרשה הזאת עוסקת בדמותו של בלק, שהיה סבא של רות המואביה, וממנו יצא כל שולשלת בית דוד, כידוע לכולם. לכן הוא זכה שיש פרשה על שמו, ולא רק שיש פרשה על שמו, אלא הפרשה הזאת היא הפרשה שמגלה לנו את עניין ביאת המשיח. כך מביא הרמב"ן, כך מביא הרמב"ם בהלכות מלכים, הרמב"ן בפרשת השבוע, על הפסוק שבנבואת בלעם: דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל, ומחץ פעתי מואב וקרקר כל בני שת, והיה אדום ירשה והיה ירשה שעיר אויביו, וישראל עושה חיל. כותב הרמב״ם, והקראנו אותו בשנים עברו, עכשיו אנחנו רוצים בעזרת השם להביא את דברי הרמב״ן בפרשה. דרך כוכב מיעקב, בעבור כי המשיח יקבץ נדחי ישראל מקצה הארץ, ימשילנו לכוכב הדורך ברקיע מקצה השמיים, כמו שנאמר בדניאל: והארו עם ענני שמיה. ואמר שהוא רואה לזמן רחוק שידרוך כוכב מקצה השמיים ויקום ממנו שבט מושל. וקרקר כל בני שת, בן אדם שהוא אבי כל האומות, ויזכיר פעתי מואב להודיע לבלק כי עמו לא ייפול ביד ישראל עתה, אבל באחרית הימים לא ינצל מואב מיד השבט המושל בו. אז הרמב"ן מסביר לנו כאן שהפרשה שלנו רומזת ענייני משיח, ובהרחבה יתרה מדבר האור החיים הקדוש על כפל הפסוקים. שואל האור החיים, למה כתוב ערנו ולא אתה, אשורנו ולא קרוב? למה כתוב דרך כוכב וקם שבט? למה כתוב הוא מחץ וקרקר? אומר האור החיים הקדוש כי ישנם שני זמנים לביאת משיח. זמן אחד לביאת משיח נקרא בעיתה, זה הזמן שהקדוש ברוך הוא קבע, וזמן נוסף שנקרא בשם אחישנה. אומר האור החיים הקדוש, זה החילוק שיש כאן, לכן תמצא כפל לשונות. אומר האור החיים הקדוש, זכו אחישנה, לא זכו בעיתה. ולכן הוא מופיע כאן להסביר את הפסוקים בפרשה. הרינו פירוש לדבר שאני עתיד לומר, אבל אינו עתה בזמן הזה, אלא לזמן אחר. ויכול להיות, אומר האור החיים הקדוש, שאינו רחוק כל כך, שהרי אמרו חז"ל בדברים רבה, אם יהיו ישראל חוזרים בתשובה כמצטרך, היו נגלים מיד, אפילו לא יעבור עליהם אלא יום אחד בגלות, דכתיב יענך השם ביום צרה. וכנגד בעיתה אמר אשורנו, כמו שצופה למרחוק, ואומרו ולא קרוב, כי הקץ של בעיתה ארוך עד מאוד בעוונות. עד כאן הדברים שכותב האור החיים הקדוש. האדמו"ר מצאנז, זכר צדיק לברכה, בעל השפע חיים, שאתמול היה יום הדהילולה דילי, אמר שלכן קוראים את פרשת בלק לפני 17 בתמוז. היא תמיד הפרשה שנקראת לפני 17 בתמוז. אנחנו מתחילים בשבוע הבא, אם לא יבוא משיח חס וחלילה עד שבוע הבא, אנחנו נכנסים לזמן של שלושת השבועות. אז אדרבה, קוראים את הפרשה הזאת שמדברת על ענייני משיח, מתוך תקווה שכמו שאנחנו תמיד אומרים שהקריאה מעוררת את הזמן, שעצם הקריאה על ענייני משיח תקדים ותזרד בעזרת השם את בואו של משיח צדקנו במהרה. אז הוא אמר, לכן קוראים את הפרשה הזאת לפני 17 בתמוז, כדי לקרב אותנו, להכין אותנו לביאת משיח. אלה הדברים של השפע חיים, זכותו תגן עלינו. אנחנו רוצים בעזרת השם היום בשיעור לעמוד על דבר מעניין מאוד שנברא בראשית ימי הבריאה, והוא נקרא פי האתון. זה הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום, אבל כדי להגיע לפי האתון צריכים להקדים איזושהי הקדמה קצרה. ידועה הגמרא במסכת בבא בתרא
תנת ואליהו, הקדוש ברוך הוא העמיד לנביאים, לאומות העולם, שבעה נביאים. מבריאת העולם ועד בלעם שמת בשנת 2488 לבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא העמיד לאומות העולם שבעה נביאים: איוב, אליפז התימני, בלדד השוחי, ספר הנעמתי, אלה היו שלושת החברים של איוב, אליהו בן ברכל אבוזי, ובלעם ואבא שלו באור. אלה שבעת הנביאים שהיו. אומר התנא ואליהו, האחרון שבכולם, האחרון היה בלעם. אומר רש"י, ולמה הקדוש ברוך הוא צריך להעמיד נביא לאומות העולם? בשביל מה? התשובה היא, אומרים חז"ל, כדי שלא יהיה להם פתחון פה לומר, אם היית מעמיד לנו נביא, היינו משתנים. הנה, העמיד לכם נביא, כמו בלעם, תראה מה קרה. לא רק שלא קירב אתכם, לא רק ששמר אתכם מלשמור על שבע מתנות בנוח, עוד הכתיר רחמון אליצן, הכתיר את ישראל, והעולם היה גדור באריות, והוא פרס גדרו של עולם. הוא נתן את העצה לבנות מואב ובנות מדיין לחטוא באריות. אלה הדברים שמופיע ברש"י הקדוש. עבור אותו בלעם ברא הקדוש ברוך הוא יצירה, והיצירה הזאת קוראים לה פי האתון. משנה במסכת אבות בפרק ה', אומרת המשנה, עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. מהם עשרה דברים? פי הארץ, פי הבאר, פי האתון. אלה שלושת הפרשיות שקראנו בשבועות האחרונים. התחלנו בפי הארץ, הכוונה לקורח, עברנו בשבוע אחרי זה למרים הנביאה שהסתלקה, הסתלק הבאר, זה פי הבאר, ועברנו לפי האתון, זה נקרא בעזרת השם בשבת זו. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את האתון הזו בערב שבת בין השמשות. מה פירוש הדבר שנבראה בערב שבת בין השמשות? הרי לכולי עלמא, הבור שנפער לקורח ועדתו לא היה בור קודם. הרי משה רבינו אמר, עם בריאה חדשה יברא השם. רק הקדוש ברוך הוא אמר לאדמה בערב שבת בין השמשות, אמר לה, יבוא יום שתצטרכי לייצר בולען כדי שקורח ייכנס בפנים. לא שנברא הבור קודם. הקדוש ברוך הוא רק אמר לאדמה, באופן כללי האדמה יציבה, הוא אמר לה, יבוא יום ואת תצטרכי להיפתח. כשהקדוש ברוך הוא לקח אבן ואמר לאבן הזאת שהיא צריכה להוציא מים, האבן הזאת בדרך כלל לא מוציאה מים. הקדוש ברוך הוא אמר לה, יבוא זמן שעם ישראל ילך במדבר, בזכותה של מרים הנביאה, האבן אחת תוציא מים. חלמיש למעיינו מים, יוציאו החוצה מים מתוך הבאר. על אותו עיקרון, לכאורה, לא שהקדוש ברוך הוא ברא אתון בערב שבת בין השמשות. כי הוא ברא אתון בערב שבת בין השמשות, מהזמן שברו אותה עד הזמן שהתחילה לדבר, חלפו 2488 או 87 שנים. לא יכול להיות שאתון חיה כל כך הרבה זמן. לא שזה מופקע אצל הקדוש ברוך הוא כל יכול, אבל לכאורה לא משמע ככה, אלא הכוונה היא שהוא ברא אתון, והוא ברא, הקדוש ברוך הוא כביכול ברא סים, והסים הזה, מה שנקרא, דוחפים אותו אצל בלעם, ואז האתון דיברה, זה פחות או יותר, לא, לכאורה לא משמע שהאתון הזאת חיה כל כך הרבה זמן. למרות, אני אומר, זה לא מופקע. אותו דבר, שאתה אומר אילו של אברהם אבינו, זה גם אותו רעיון. הוא ברא איל ואמר, האיל הזו, למרות שיש כאלה שאומרים שהאיל הזה כן היה מששת ימי בראשית, ראיתי כמה מפרשים שאומרים שלייצר איל שיבוא בתמורה ליצחק אבינו, זה לא איל שאתה עושה אותו נולד לאימא רגילה. זה איל שנברא בערב שבת בין השמשות, ראיתי אחד המפרשים שם בביאור המשנה הזאת באבות אומר, צריכים לייצר איל מיוחד שהוא תמורתו של יצחק אבינו. ונעקה תמורתו איל, אז זה לא איל פשוט שנולד, זה איל מיוחד. טוב, אומר לנו רבנו עובדיה מברטנורא, כותב התוספות יום טוב, כותב המהר"ל, לא הפשט הוא שנברא אתון, אלא הקדוש ברוך הוא גזר שהאתון הזו תדבר עם בלעם מתי שיגיע הזמן, כמו שנגזר על איל מסוים שיאחד בסבך בקרניו. אותו דבר אומר התוספות יום טוב, זה לא ייתכן שחי כל כך הרבה זמן מששת ימי בראשית הזמן בלעם. הכוונה שזה באופן עקרוני, זה הרעיון. וכאן אני רוצה לשאול שאלה, לא שאני הולך להסביר אותה, אבל כדי להיכנס לסוגיה הזאת. כתוב בחז"ל, בבראשית רבה, פרשה ה', אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם, כל דבר שהוא ברא, הוא צפה למרחוק מה עתיד להיות, והוא התנה עם אותם פריטים שבעזרת השם בבוא היום הם יצטרכו לעשות שינויים מהתפקיד שלהם. למשל, כשהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הוא אמר לשמיים והארץ, תדעו לכם, יבואו זמנים שיצטרכו לציית למשה רבינו, כמו שנאמר, האזינו השמיים ודברה ותשמע הארץ אמרי פי. כשהקדוש ברוך הוא הציב
אמר, יקבעו המים אל מקום אחד ותראה היבשה, ולמקווה המים קרא ימים, הקדוש ברוך הוא אמר לים, יבואו ימים שאתם תצטרכו להיבקע בפני עם ישראל, כשעם ישראל יעבור את ים טוב, תצטרכו להיבקע. אז זה הוא קבע ביום שלישי. כשהקדוש ברוך הוא הציב את המאורות ברקיע השמיים, ביום הרביעי, הוא אמר לשמש והירח, יבואו זמנים שאתם תצטרכו לעצור מלכת. איפה תעצרו מלכת? אצל יהושע, שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון, אבל זה לא רק שם. זה אצל משה רבינו במלחמת עמלק, ואצל נקדימון בן גוריון, זה נעשה במשך הדורות הרבה פעמים, אבל הוא העביר לשמש, את עכשיו הולכת לעבור מסלול, שמש ידע מבואו, אבל תדעי לך שיהיו זמנים שהשתנו הדברים. הקדוש ברוך הוא החזיר את השמש אחורנית בימי חזקיה 12 מעלות, היו שינויים, יהיו שינויים, זה לא שאני אומר לך, ככה צריכה לזרום, ככה צריכה לזרוח ולשקוע, אבל במהלך השנים תהיינה שינויים ותצייתי להוראות. את הולכת עכשיו לעבור מסלול, את זורחת במזרח, שוקעת במערב, אבל במהלך השנים יהיו שינויים. כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את הדגים, הוא ברא את הדגים, הוא אמר לדגים, הוא קרא לדג ואמר לדג, תשמע, יבוא יום שאתה צריך לעשות שירותי ספנות, אתה צריך לקחת יהודי אחד, נביא, ולהעביר אותו מאיפה שיזרקו אותו באמצע הים, ולהעביר אותו, צריך לשלוח אותו בנינווה. אז הוא אמר לדג, אני לא אומר לך עכשיו דברים, אתה בדרך כלל טורף בני אדם אוכל אותה, אתה צריך לקחת בן אדם, לשים אצלך אותו בבטן, אתה תהיה דג מספיק גדול כדי שהוא יוכל לשבת שם ולא יצטרך לקבל, עשה את החוצה עם לומבגו, הוא צריך לשבת נורמלי, ואתה תיקח אותו עד נינווה ושם תפלוט אותו. זה תפקיד שהוא אמר לו, שהקדוש ברוך הוא קברה ביום החמישי את העורבים. אז הוא אמר לעורבים, התפקיד שלכם בדרך כלל להתאכזר על הילדים שלכם, התפקיד שלכם להיות רעים, והעורבים הם שקרנים, אבל אין לכם תפקיד נוסף. יבואו שנים מסוימות שאתם תשתמשו בכם לשירותי שליחויות עבור אליהו הנביא. יביאו מהמטבח של אחיו, הנביא עובדיה היה שם האחראי על המטבח, ויביאו מהמטבח של הנביא עובדיה, יביאו אוכל לאליהו הנביא. מי יעשה? איזה הערבים? למה הערבים? זה עוד סיפור, לא כרגע הנושא. אז יתנו איתם בשש ימי בראשית. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האריות ביום השישי לבריאה, הוא אמר לאריות, הדרך שלכם שאתם טורפים כל דבר, טורפים בעלי חיים, טורפים בני אדם, אין שום בעיה, זה התפקיד שלכם, אתם רעבים, אתם טורפים, אתה מלך שבחיות. אבל אני מזהיר אותך שיבוא יום ויזרקו לכם לתוך גובה האריות שלושה אנשים, את דניאל, יזרקו לך את דניאל בתוכו, תדע לך, אתה לא נוגע בו, בסדר גמור. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האש, הוא אמר לאש, אש טורפת, אש צורפת, אבל תדעו לכם שיבואו זמנים שיזרקו האנשים לתוך כבשן האש ואתם לא תשרפו. והמעניין הוא שהמדרש מביא רק את חנניה, מישאל ועזריה, הוא לא מביא את אברהם אבינו באור כסדים, אבל כך אומר המדרש, זה מה שהוא התנה אותו. יכול להיות שאור כסדים לא היה חלק מהתנאי, כי כתוב ששר של אש רצה לרדת והקדוש ברוך הוא אמר לא, אני יחיד והוא יחיד, יבוא היחיד ויציל את היחיד, אז זה לא תנאי בששת ימי בראשית, זה היה נס חדש. אבל בכל אופן מצאנו, הנה אתה רואה שכבר בשש ימי בראשית הקדוש ברוך הוא אמר. אז אני לא מבין, למה צריך לדבר עם הקרקע בערב שבת בין השמשות שתיבקע? שהקדוש ברוך הוא עשה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, יגיד לארץ, יבוא יום שתצלחי להיפתח. שהקדוש ברוך הוא ברא את האבנים, יאמר הקדוש ברוך הוא לאבנים, יבואו זמנים שאתם צריכו להוציא מים. שהקדוש ברוך הוא ברא את האתון ביום שישי, יאמר לאתון, בדרך כלל את רק נוערת, יבואו זמנים שגם תצלחי לדבר. למה צריכים לעשות את הדברים האלה בערב שבת בין השמשות? אז כמובן שזה שיעור לפרקי אבות, והנושא הוא לפרקי אבות, אבל אנחנו רוצים להיכנס לנושא הזה. מצאנו כאן שלושה חריגים. אתה מוצא שהקדוש ברוך הוא דיבר עם הדג לפני שהיה יונה, והקדוש ברוך הוא דיבר עם האריה עוד לפני שהיה דניאל, והקדוש ברוך הוא דיבר עם האש עוד לפני שהיה חנניה, מישאל ועזריה. למה את זה הוא השאיר לערב שבת בין השמשות? למה הוא לא אמר את זה? כמו שהוא אמר לכל דבר בשעה שהוא יצר אותם, בשעה שהוא יצר את הדגים, הוא אמר להם שיהיה יונה. היה צריך לומר, בשעה שהוא עשה את הקרקע, היה צריך לומר להם שיהיה קורח. בשעה שהוא עשה את האתונות, היה אומר לאתון, יבואו זמנים שאת מדברת, בדרך כלל את נוערת, עכשיו תדברת. פירוש הדבר שיש כאן איזה משהו ייחודי בשלושת הדברים האלה. ואנחנו בעזרת השם לא נעסוק בשלושתם, אנחנו רק רוצים להוציא מכאן משהו שקשור לפי האתון, שנוכל ללמוד מזה משהו לחיים שלנו. בפרקי דרבי אליעזר, בפרק למד א', אומר הפרקי דרבי אליעזר יסוד מעניין מאוד. כתוב בפסוק שאברהם אבינו חבש את חמורו, שואל הפרקי דרבי אליעזר, מי זה האימא של החמור הזה? הפעם לא ידעתי שתהיה שולשלת יוחסין גם לחמורים, אבל הפרקי דרבי אליעזר שואל, מי זה האימא של החמור הזה? חמורו של אברהם אבינו, צריך שיהיה לה ריזומה, איזה משפחה היא באה? נו, פיין. אומר הפרקי דרבי אליעזר, אתה יודע מי האימא שלו?
האימא שלו היא האתון של בלעם. האתון של בלעם היא האימא של החמור של אברהם אבינו. פיין, ברוך השם. אתה לא יכול להגיד שהיא מתה. אם היא ילדה את החמור של אברהם אבינו, אז היא חיה מאז, והמשיכה לחיות עד שהגיע חמורו של אברהם אבינו. נפלא ביותר. אם ככה יוצא, מתי היה הקידה שאברהם אבינו חבש את חמורו? מתי זה היה? אם אברהם אבינו נולד ב-1948 לבריאת העולם, והקידה הייתה כשהוא היה בן 137, זאת אומרת שזה היה מתי? בשנת 2085 לבריאת העולם. זאת אומרת, אתון ממליטה, לא יודע אחרי כמה זמן, שנתיים, שלוש, אין לי מושג. השנתיים, שלוש קודם המליטה את החמור הזה. אם אתה אומר שהיא חיה ממתי? מ-2085, אז היא עוד כמה שנים קודם. עד מתי היא חיה? עד 2088. 2488. זאת אומרת שהאתון הזאת חיה 400 שנה. אם אתה אומר, כמו שאומר הפרקי דרבי אלעזר, שהאתון הזאת של בלעם, היא המליטה את החמור של אברהם אבינו, אז היא חיה כבר 400 שנה. זה ודאי על פי המדרש הזה. ממשיך הפרקי דרבי אלעזר ואומר, ואותו חמור שרחב עליו אברהם אבינו לעקידה, הוא החמור שרחב עליו מוישה רבינו, והרכיבם על החמור, הוא החמור. הוא החמור שהרכיב לרכוב עליו מלך המשיח, שנאמר, אני ורוכב על חמור. נו, אז החמור הזה זה לא גלגולים, זה אותו חמור. אז אם הוא מאברהם אבינו עד באו של משיח, אז החמור הזה כבר כמה שנים, אברהם אבינו היה בשנת 2085, אנחנו נמצאים ב-5780, נו, אתה עושה חשבון בן פורת יוסף כמה שנים חלפו, יש לך 3,700 שנה מאותו חמור. איפה החמור הזה נמצא? צריך להבין אותו. ולמה אי אפשר להביא למשיח לקסיס חדשה? למה הוא צריך חמור 3,000 שנה? למה צריך להביא לו משהו ישן שכבר אוכל בטח יותר שמן מדלק? צריך להבין מה מונח כאן. טוב, הנושא כרגע לא החמור של המשיח, זה לא הנושא שלנו, למרות שפרשת השבוע מדברת על המשיח, אבל בעזרת השם בבוא העת עוד נעסוק פעם בחמור. מי שזוכר, לפני כמה שנים נתנו סדרה של 4-5 שיעורים על חמורים, ושם עסקנו בהרחבה גדולה על חמורו של משיח. לא צריך לחזור על הדברים, הלא הם טובים עלי ספר, אפשר לראות ולשמוע את הדברים, אין טעם לחזור עליהם. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת לנסות להבין דבר נפלא. כשאתה אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את האתון הזאת בערב שבת בין השמשות, ואתה אומר מה צריך לברוא את האתון בערב שבת בין השמשות, כי זה דבר פלא. מה הפלא? אתון שמדברת זה דבר פלאי. בדרך כלל החמור נוער, האתון נוערת, אתה פתאום עוצר, חמור מדבר, זה אטרקציה. אז צריך לברוא אטרקציה כזאת, כי אין חדש תחת השמש, אז צריך לברוא את זה בערב שבת בין השמשות. אני לא כל כך מבין. עוד לפני ערב שבת בין השמשות, בשעה העשירית של יום שישי, נחשים כבר דיברו. הנחש שבא לפתות את חווה, דיבר איתה בשפת הסימנים, הוא דיבר איתה, הראה לה את העץ ואמר לה, שמה שהקדוש ברוך הוא לא מרצה לאכול, כי הקדוש ברוך הוא מן העץ הזה אכל וברא עולמות, הוא דיבר איתה. היה דיבורים. אז מה האטרקציה שאתה צריך לברוא לי אתון שמדברת בערב שבת בין השמשות? מה אתה צריך את זה? הנחש דיבר עוד לפני בין השמשות. בין השמשות זה שעה 12. הנחש דיבר בשעה עשירית. שעה שביעית נפח בו נשמה, שמינית תכניסו לגן עדן, שהיא ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, ב-11 נידון, ב-12 עשה בחנינה. זאת אומרת שמה? שבשעה השביעית כבר הנחש דיבר. אז מה האטרקציה? מלא תגיד לי לא היה ולא נברא קודם, ומי האתון זה התחיל אני מבין. אבל זה התחיל הרבה קודם. אם זה התחיל הרבה קודם, אז מה אתה מביא לי פה אטרקציה מהאתון? כבר לפני זה הנחש דיבר. אז תגיד לי תשובה מאוד פשוטה, מה אתה משווה? הנחש דיבר בגן עדן, האתון דיבר כאן. אולי בגן עדן החמורים מדברים, האתונות מדברים, נחשים מדברים, אולי שם מדברים. אבל ברגע שירדו לכאן, מתחיל תהליך חדש. יכול להיות, אני לא אומר שלא. יכול להיות שזאת צורת החלוקה. יכול להיות עוד דבר, שמה שנברא הנחש לדבר, הוא נברא מה שנקרא להשפיע על בן אדם לחתו. שהאתון תעצור בן אדם שלא לחתו, זה נברא בערב שבת בין השמשות. בדרך כלל, עד הרבה, הבהמות מעוניינות שתחתה. המודונות לא מעוניינות למשור אותך, הבהמות זה לא מסילת ישרים. פתאום בא פתאום אתון ואומרת לו, מה אתה הולך לעשות? אתה הולך לקלל אומה ששומרת שלושה רגלים? אז היא באה להוכיח אותו. אז אולי כשאתה מדבר איתי על אתון כזאת שבאה להוכיח, אולי זה משהו אחר. רבותיי, האתון לא הייתה יחידה. הפרות ששרו בשעה שהחזירו את הארון משדה פלישתים, כתוב בפסוק וישרנה הפרות, והגמרא במסכת עבודה זרה, בדף כ"ד עמוד ב', דיון שלם מה שרו. דיברנו על זה לפני כמה זמן, עודו לשם קראו בשמו, עוד יהיו במים עלילותיו, רוני רוני השיטה,
השם הלך כי הוא תלבש, אז ישיר משה בני ישראל את השירה הזאת. הגמרא מביאה רשימה של שירים שהם שרו. וישרנה הפרות, הקדוש ברוך הוא אמר בערב שבת בין השמשות שהפרות ישירו? הקדוש ברוך הוא ברא פה לפרות שישירו? לא, לא מצאת ששרו. שואל הזה, שואל הריצבו, שואל הריצבו בעבוד אזורי, מה עם ערב שבת בין השמשות? למה איתו איתם תנאי? איך הפרות שרות? והפרות האלה הם יחידות ששרות? עוד פרות, לא שרו, שירות, הפרות שרו היחידות. אבל יש פרות שדיברו, יש פר שדיבר. תפתחו במדרש פרשס מסי, אומר המדרש. מה אומר המדרש? בשעה שלקחו את שני הפרים אליהו בהר הכרמל, בהפטרת פרשת כי תישא, נו, לקח את אליהו בין שני של פר, ובשני פרים, ואמר להם, בבקשה, אני אקריב אחד, אתם תקריבו אחד על המזבח שלכם, נראה איפה תרד אש מן השמיים, ונדע מי הקדוש, מי האלוהים נמצא. אם אתם הבעל תצליחו, אני אדע שהאלוהים שלכם צודק, ואם אני, הקים שלי עשה את זה, אני אדע שאני צודק. מה עשו? אומר המדרש, הביאו שני פרים מאמא אחת, שלא יגיד אחד, הביא לי איזה פרה משוויץ, וזאת פרה משודרגת, הביא אותה מהפרה המשוגעת מקום אחר. אז הביאו שתי פרות מאמא אחת, שלא תגיד שיש שינויים, אותו פרה. אותו פרה המליטה את שניהם, נפלא ביותר. אמר, בבקשה, תיקחו אתם ראשונה, באו לקחת את הפר, הפר לא רצה לזוז. והפר פתח את הפה לעיני כולם, והפר אמר, אמר לנהיהו הנביא, מה? אתה הולך לשים אותי שם אצל נביא הבעל והשרה? אח שלי מוקרב לשם השם ואני מוקרב לבעל ולהשרה? מה הולך כאן? אמר לו אליהו הנביא, לך עמהם, כשם שהתקדש שם שמיים על ידי אחיך, כך התקדש שם שמיים על ידך, לך עמהם. אמר לו הפר, אני לא הולך, אתה רוצה תמסרני בידם. ולכן תפס אותו אליהו ומסר אותו בידו. רבותיי, פר מדבר. אני רוצה לשאול אתכם, פר מדבר, אתם לא הייתם חוזרים בתשובה על הרגע? על הרגע לא הייתם חוזרים בתשובה? אם הפר אומר, אני רוצה לקדש שם שמיים כמו אח שלי, אתה שומע דבר כזה, אתה לא מתעלף על המקום? אתה לא חוזר בתשובה? מה התשובה? מה התשובה? התשובה היא שלא, לא קרה שום דבר, ממשיכים אותו דבר. שמעתי על זה סיפור, שפעם אחד נסע עם נהג מונית, והנהג סיפר לו סיפור, שהוא היה בצבא, והם שכבו לנוח במלחמה או איזה מבצע, שכבו לנוח, ותוך כדי השינה בלילה, פתאום איזה חייל אחד נותן שאגה, נותן שאגה. החיילים קמו, כולם דרכו את הנשק, חשבו נכנס מחבל, כולם חסו שם באיקון לתת יריעה, באו עם פנסים, ראו שהחייל שוכב על הרצפה ונחש כרוך עליו. כרוך, לא, כרוך עליו. ונחשים של המדבר, זה לא אלה הקטנים שנמצאים פה בפחשפה 30 סנטימטר. דבר עם אחד של 3-4 מטר כזה, מנומר כזה כמו שצריך, אני יודע איך קוראים לזה, פיתון או מהדברים האלה, צפע, כל מה שיש שם, הכלים החזקים האלה. קיצור, היה כרוך עליו, והוא צעק, הולך לחנק. נו, תפסו, מה הם ייתנו יריות? הם יהרגו אותו גם כן, אז מה עושים? היה שם חייל דתי. צעק לו, לא יודע, קוראים לו, משה, תגיד שמה ישראל לפני שאתה מת. תגיד פחות, אתה הולך למות, תגיד שמה ישראל. הוא תפס, להזיז את היה כנראה, הוא לא יכול. צעק, שמה ישראל, השם לא כן, השם אחד. איכשהו גמר את זה, הנחש ירד. ככה נספר החייל, הוא אומר, לא כלי שני, אני הייתי שם. כמובן, רוקנו עליו מחסנית, הרגנו אותו, את הנחש. אני ראיתי. שואל אותו הרב, תגיד, ומה היה איתו, מה... הוא אמר, אתה יודע איזה רב הוא נהיה, יש לו כזה זקם, בן פורת יוסף, חזר בתשובה, חבל על הזמן, אנחנו מבקר אותו, הוא רב גדול היום, ברוך השם. שואל אותו, אותו רב, הוא אומר, ומה איתך? מה איתך? הוא אומר, הוא לא עלה עליי. הוא עלה עליו. והוא דבר, אתה רואה נס, אתה רואה נחש, שום דבר, הכל בסדר גמור. נו, הכל בסדר גמור, הפר מדבר. אומר הפר, אני רוצה לקדש שם שמיים, נו, נפלא ביותר. לא, שום דבר, אף אחד לא משתנה, הכל נהיה אותו דבר. מה מונח כאן, מה הסוד שכתוב כאן? רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה. הפרים דיברו, הפרות דיברו, הם רק דיברו, העגל דיבר. העגל דיבר. מה אמר העגל? מביא הילקוס הרעובני שתי דעות. אם העגל אמר, אל אלוהיך ישראל, או שהעגל אמר, אני אחי השם אלוהיכו. אז תגיד, עגל, כישופים, אני יודע, עבד, זה לא קשור לשש ימי בראשית. הולך. דוממים מדברים? דוממים מדברים? לא. מאיפה אתה יודע שלא? מה? בוא תלך, למה צריך ללכת רחוק? רש"י בפרשת סיטרוי. מי שהתקרב להר סיני, מה אמר לו ההר? מה אמר לו ההר? אומר רש"י. הגבול היה אומר להם, ישמרו מכאן והלאה. ישמר לך מעלות בהר ונגוע בקצה, ומי שיתקרב, היה עושה, הלו, תיזהר, אתה מתקרב להר יותר מדי, אתה תמות.
אז ההר דיבר. היו צריכים להתנות איתו בששת ימי בראשית, בערב שבת בין השמשות. שבוע הבא בעזרת השם, הגורלות. הטילו גורל על ארץ ישראל, על פי הגורל. מה אומר רשי? שבוע הבא, מה אומר רשי? הגורל היה מדבר. אני פלוני, נפלתי במקום פלוני. אז הגורל דיבר. נו, ברוך השם, אז הגורל דיבר, וההר דיבר, ולא רק הם דיברו, אתם רוצים עוד אחד שדיבר. בעזרת השם, נביא עוד אחד. עצים מדברים? עצים לא מדברים. טוב, אבל בואו נראה עץ אחד שדיבר. בשעה שהאדם הראשון נברא, תפתחו פרקי מדרש רבה. האדם הראשון נברא, אכל מעץ הדעת, אכל מעץ הדעת, הוא בא לקחת משהו לחסות את עצמו. מה הכי טוב? מה הכי טוב לחסות את עצמו? הכי טוב לקחת תמר כזה, יש תמר כזה, כנף כזה גדול, נכון? העץ תמר הזה גדול, כי רק עמו מניפה. אתה שם אחד מקדימה, אחד מאחורה, אתה מסודר. מה אתה שם עלי תנה? או תיקח מה שנקרא ענף של בננה. מחסה אותך מלמעלה עד למטה. מה צריך לקחת עלי תנה? אומרים חז"ל במדרש שהוא בא להוריד ענפים לחצות את עצמו, כל עץ שהוא ניגש רצה לחתוך, אמר גנב, לך מפה. היחיד שנתן לו להוריד ענפים, מי היה? התנה. שואל את הגמרא מסכת ברכות, איך יכול להיות? אומרת הגמרא, אתה יודע למה? אומרת הגמרא, היות ויש שיטה אחת, שמה היה עץ שממנו אכל אדם הראשון תאנה היה, בדבר שבו חטאו, בו תקנו, אז הוא נתן לו לקחת. אומר תוספות, משל, לשפחה שחטא עם הבן של המלך. נו, כולם זרקו אותו מהארמון, את הבן של המלך שחטא. מי הכניס אותו בחזרה? השפחה, כך אומר תוספות. פירוש הדבר שמה? אתה רואה עצמים מדברים. אתה רואה עצים מדברים, אתה רואה בעלי חיים מדברים, דוממים מדברים, כולם מדברים. נו, אז מה אתה רוצה? כתוב בפסוק שלעתיד לבוא, הקורות יבואו לדבר, נכון? כתוב בחז"ל, מראה מסכת תענית, אומרת, אמר חגיגה, שמה? שעתיד לבוא, קורות בתינו, מעיטים עלינו, נכון? אבן מקיר תזעק, או כפי, מה אומרים חז"ל? שלעתיד לבוא, תגיד, לא עשיתי, היה חדר סגור, אף אחד לא ראה, לא היה רחפן בסביבה. ישבתי בחדר אטום, סגרתי את החלון, יש שם הקיר של 80 סנטימטר בטון, וגם סגרתי את הבטון מקדימה, אף אחד לא ראה. אומר רבא לה, יקחו את הבטון, אבן מקיר תזעק, היא תבוא לארגן, שמעתי מר עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. הוא אומר, אבן מקיר תזעק, הקירות של אדם, כך אומרת הגמרא, הקורות של אדם מעידים עליו, כך אומרת הגמרא. אמר עובדיה יוסף, אבל אדם שעושה תשובה, אז הקירות לא מפסיקים לדבר, שנאמר, נחפשה דרכנו ונח קורה. אז הקורה נהיית בשקט, כך אמר. אם אדם עושה תשובה ונח קורה, הקורה נהיית בשקט. פירוש הדבר, עצים מדברים, ויגלנות מדברים, ואבן מדברת, כולם מדברים, נפלא ביותר. נו, אז מה צריך לעשות תנאי בערב שבת בין השמשות שהחמור ידבר? אם העצים דיברו, וההר דיבר, והגורל דיבר, אז גם הטון ידבר. מה, ערב שבת בין השמשות צריך לייצר מן תהליך חדש כזה, שהתהליך החדש הזה שהטון מדבר. מה מונח כאן? טוב, רבותיי, בוא נלך הלאה. מישהו שמע את השיחה הזאת של האתון? בבילם ודאי שמע. הרי מה הוא אומר לו? ואתה לא יש חרב בידי, אותך, מה הייתי אומר? הייתי הורג אותך. נו, ודאי שהוא מדבר איתה. נפלא. אני שואל, היו איתו שרי מואב, היו איתו שני נערים, הם שמעו? שמעו. מאיפה אני יודע ששמעו? כי המדרש אומר ששמעו. כך אומר. הם שמעו, מאיפה אנחנו יודעים? כך אומר המדרש. המדרש אומר ששרי מואב היו טמאים, שראו נס שלא היה כמותו בעולם. אז הם שמעו. הראיה שבא מלאך והרג אותה. למה מלאך הרג אותה? למה מלאך הרג אותה? כי היא אמרה דברים לא יפים. היא אמרה שהוא עושה ברחמנא ליצלן, עושה במעשה אישות, השם ירחם. אז כמו שנאמר שאדם חטא עם בהמה, מה נאמר? את הבהמה תהרוג, הוא גם טהרה. הוא תמיד זה אומר המדרש. אתה יודע למה הרגו אותו? אחרת היו עושים מזה אלוהים. היו אומרים, הנה חמור מדבר, כולם משתחווים לחמור הזה. נפלא ביותר, לכן הרגו אותה. סימן שמה? סימן שהיה שמה. יפה מאוד. בא רבינו בחיי, ואותו דבר הרמב"ן, שניים מרבותינו הראשונים כמלאכים, ואומרים, אף אחד לא שמע את השיחה הזאת, אף אחד לא שמע את השיחה הזאת של האתון עם בלעם. אף אחד לא היה שמה. כך הוא אומר. אומר רבינו בחיי, היה ראוי בלעם שיתמע בפלא הגדול הזה. דיבור האתון, ושירעיש מן הנס המחודש והמביל את כל ההולכים עמו בדרך. והיה לו לחשוב ולהתבונן מאת השם הייתה זאת, לסכל עצתו ולהשיב חמתו אחור. מתוך אכזריותו ורוע טיבו ומרוב חמצו, לקח העניין בדרך של תמות, ולכך השיב לו לחמור הזה כאדם שמדבר עם חברו, כי התעללת בי, אני אהרוג אותך. מה אתה מדבר? עם מי אתה מדבר? עם חמור?
פירוש דבר, הוא אומר, הלך עם זה בתמות. ושרי מואב ושני נעריו שראו הפלא הזה, ולא שאלו כלום, ולא דיברו בהמה. ולכן הוא אומר, אפשר לומר, כי הם הלכו לפני זה בדרך, והשאירו את בלעם יחידי. וברגע שהראה הנס הזה, הם לא ראו, כי לא היו במעמד. מה התשובה של רבנו בחיי? הוא אומר, פשוט מאוד. הרי החמור נתתה מן הדרך, האתון נתתה מן הדרך. היא לא הלכה על אותו דרך שהם הלכו על הכביש, נכון? היא נתתה מהדרך. אם אתה רואה אחד שיוצא מהדרך, אחד נוסע על כביש, נוסע בכביש 6, פתאום אתה רואה עוצר בצד ויוצא מהאוטו. אתה הולך אחריו? אתה הולך אחריו? לא, אתה מבין שאם הוא ירד מהדרך, יש סיבה למה הוא ירד מן הדרך, נכון? הוא ירד מן הדרך, יש סיבה, הוא לא רוצה שאתה תהיה שם. אז מה יש להם ללכת אחריו? אם הוא היה הולך בכביש ופתאום האתון הייתה אומרת לו משהו, אני מבין שהם שמעו. אבל האתון הצטה מן הדרך, הלכה למשעול הכרמים, הלכה לשדה, אף אחד לא היה שם. אומר אם ככה רבנו בכי, אף אחד לא שמע. מי שמע? רק שמע בלעם. כך מביא רבנו בכי. הנה מי? תירוץ נוסף. הם היו שמע. הוא אומר, הנה מי? הם היו שמע. היו שמע ולא שמעו. יש דברים כאלה שאחד נמצא שם ולא שומע. כמו שמצאנו בדניאל בפרק י', אומר דניאל, וראיתי אני דניאל לבדי את המראה, ואנשים אשר היו עם מי לא ראו. יש דבר כזה. אחד מדבר ואף אחד לא שומע. אתה רוצה דוגמה? אני אביא לך דוגמה שהוא לא מביא. אני אביא לך דוגמה. גמרא מסכת תענית. אילפא ורבי יוחנן נהיו עניים. נהיו עניים, רצו ללכת לעבוד, לקחו תרמיל והלכו לעבוד. בדרך הם התיישבו לאכול תחת קיר האוע. התיישבו תחת קיר, פתאום שמעו שאחד מלאך אומר לשני, בוא נהרוג אותם, נשפוך עליהם את הקיר שימותו. למה? כי הם עוזבים חיי עולם ומתעסקים בחיי שעה. אמר מלאך אחד לשני, עזוב אותו. אחד מהם הולך פה להיות אדם גדול, אל תיגע בו. אומרת הגמרא, רבי יוחנן שמע, אילפא לא שמע, אילפא לא שמע. אמר רבי יוחנן, אם המלאך אומר שאחד עתיד לגדול ואני שמעתי, סימן שמה? סימן שזה אני. אז תראו דבר שמלאכים מדברים, אחד שומע ואחד לא. לא צריך ללכת רחוק, גם בשיעור זה ככה. אתה יכול להגיד שיעור, אחד שומע ומאה לא. זה לא דבר נדיר כל כך. נו, אומר רבנו בכי, מה אתה מתפלא? יכול להיות שהאתון דיברה. זו דיברה, לא קורא לכם בבית? מה, לא שמעת שאמרתי משהו? אומר, לא שמעתי. אתה לא מכירים את זה מהבית, אני אקרא אתכם לסיורים ודרכים בבתים שאף אחד לא שומע שם. טוב, בקיצור, מה שנוגע אלינו, אומר רבנו בכי, אל תדע, יכול להיות שהם היו ולא שמעו, קורה דברים כאלה. הרמב"ן הולך בעקבותיו. אומר הרמב"ן, ולא יגיד הכתוב אם היו שרי בלק עם בלעם במעשים האלה, או שהיו רוכבים לפניו ורחוק היה בינו לביניהם. והקרוב שהיו עמו לא התפרדו ממנו. ובראות האתון, ובראות ובנתות האתון, היכה אותה בלעם כסבורים היו שזה מנהג הבהמה הרעה. ברגע שהיא נתתה מן הדרך, הוא נתן מכות, הם לא הלכו להגן עליו, אמרו שיסתדר עם הגברת שלו, שיחזיר אותה בחזרה למסלול, מה אנחנו צריכים ללכת אחריו, הכל בסדר גמור. אף כי דיבר המלאך שהוא גלוי עיני בלעם. אלה הדברים שכותב הרמב"ן במקום. אבל הרמב"ן שואל מיד על עצמו. אומר הרמב"ן, אם ככה, למה הרגו את האתון? למה הורגים את האתון? אם אף אחד לא שמע, אז אין חשש שיעשו ממנה עירה, ואין חשש שהיא דיברה דיבורים, היא רק דיברה עם בלעם הרשע. כך שואל הרמב"ן במקום על עצמו, ואיך אתה אומר שהקדוש ברוך הוא חס על כבודו של אותו רשע, כדי שלא יתבזה? אם אף אחד לא שמע, אז איזה חס על כבודו? אף אחד לא היה שמע. טוב, אלה הדברים, הרבנו בכי אומר, מוכרח שאף אחד לא היה שמע, אחרת שרי בלק והנערים שלו היו עושים איזו אטרקציה. לא יכול להיות שהאתון מדברת ואף אחד לא עושה סלפי, לא עושה תמונות, משהו, שולח את זה באתרים, דיבר כל אתר באתר, ברגע זה החמור דיבר וסייעתא דשמיא, לא תאמינו מה אמר, פרטים בהמשך. היה עושה מזה מצב. אף אחד לא ידע שום דבר, אף אחד לא ידע שום דבר שהאתון דיבר, אלמלא שהקדוש ברוך הוא הכתיב למוישה רבינו, כמו שכותב החסם סופר, אלמלא שהקדוש ברוך הוא הכתיב למוישה רבינו פרשת בלק, אף אחד לא היה יודע שום דבר מהסיפור הזה. אף אחד לא היה שמע, אף אחד לא ראה את זה, אף אחד לא ראה שהגיע בלעם לקלל את ישראל, והוא הקים 7 מזבחות, עם ישראל היה מוקף בענני כבוד, אף אחד לא ראה שום דבר. רק הקדוש ברוך הוא הכתיב למוישה רבינו, אומר חסם סופר, זה מה שהגמרא אומרת, שמשה רבינו כתב את התורה, הוא פרשת בלעם. מה מיוחד בפרשת בלעם? פרשת בלעם זה מיוחד, כי אף אחד לא ידע שזה היה.
אדם הראשון היה בגן עדן, הוא ראה שהוא היה יחיד ואין אף אחד עמו. אחרי זה הרדים אותו, ניתה גם גברת. אחרי זה נולדו לו ילדים, ואחרי זה זרקו אותו מגן עדן. זה הוא יודע, הוא יכול לספר חברי היטלי. הוא מעביר את זה לקין ולהבל ולשם בנוח ולשת, ואחרי זה ללמך, וזה עובר הלאה והלאה, ומגיע הלאה דור לדור. כאן אף אחד לא היה, אף אחד לא ראה את זה. שני גויים שרוצים להשמיד את ישראל, אף אחד לא נמצא שם. מלא תגיד יש שם איזה בעל תשובה שחזר אחד, שאף אחד לא היה שם. אז זה סוד גדול שהקדוש ברוך הוא הוציא החוצה, הסוד הזה. והקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תכתוב, בראתי אתון בערב שבת בין השמשות בשביל הגוי המשוקץ הזה. מה היא אמרה הגוי? מה אמרה האתון הזאת? האתון הזאת בסך הכל אמרה כמה? 23 מילים. 23 מילים וכבר הפכה להיות זיכרונו לברכה. שום דבר, מה אמרה? הלא, מה אמרה? הלא, מה עשיתי לך כי קיטני זה שלוש רגלים? משפט אחד. משפט שני, הלא אנוכי אתונך אשר רחבת עליי מאותך עד היום הזה, אז כן הסכנתי לעשות לך כל. יפה מאוד. חשבתם פעם באיזה שפה דיברה האתון הזאת? יידיש. הונגרית. באיזה שפה היא דיברה? יידיש. יידיש. איזה שפה היא דיברה? נו, כל אחד. פשוט, שאם אתה מדבר עם בלעם, בלעם שאמר את הנבואה שלו, מה, באיזה לשון אמר? לשון הקודש. איזה שפה אתה יכול להגיד למה זה יקיטני זה שלוש רגלים? איזה שפה אם לא שפה של לשון הקודש? רק לשון הקודש. אומר הרייבד, השפה שהיא דיברה זה לשון הקודש. חשבתי, אם היא דיברה לשון הקודש, אז מאיפה יבינו שרי מואב מה היא דיברה? דיברה. אם יש לך סיני בבית, אתה מבין מה הוא מדבר? זה נשמע לך קולות של טוקי. אתה בן קול המבין. אז נגיד שהיא דיברה. יש לך בבית סיני, אתה שומע אותו דבר בטלפון, אתה לא מבין מה הוא מדבר בכלל. זה רעש, אתה שם אותו בכלוב, בדיוק כמו זמיר. אין לך שום דבר, קשר איתו בכלל. נו, אז גם אז הם שמעו שהיא דיברה. הם לא יודעים, דיברה בלשון הקודש. מה יודעת, מה הם מדברים? מה זה הרעש הזה? הוא אומר, יש בעיה במנוע. הוא צריך לדעת שהיא דיברה משהו. אבל בא תופרת יונתן, רבי יונתן אבישיס, אומר, לא, היא דיברה. באיזה דיברה היא דיברה? בלשון שהמואבים מבינים. אחרת איך, מה זה להשפיל אותו? אם הם לא מבינים מה היא מדברת, אז מה ההשפלה? והם כל לא הבינו. אם אתה אומר שהם הבינו, וכל המטרה שהאתון דיברה כדי לבייש אותו, מה לבייש אותו? אתה לא רואה? לו יש חרב בידי, הייתה רק אותה. אם אתה כזה חכם גדול, אתה יודע לקלל ולהרוג אנשים, אז תהרוג אותם. למה אתה צריך חרב? סימן שמה? סימן שאתה לא שווה שום דבר, אתה צריך חרב, אז זה נועד לבייש אותו. הפלא הגדול, אז למה הם לא אמרו את זה לבלק? תשמע, בן אדם לא שווה שום דבר, לו יש חרב בידי. אם כללות עובדים, אתה צריך להגיד למילה אחת ולגמור אותה על המקום. הוא לא שווה שום דבר. אז מצד אחד אתה אומר, אולי באמת לא הבינו, לא דיברו בלשון הקודש. בכל אופן, שתי שיטות שנדע. הרייבד אומר, דיברו בלשון הקודש. התפארת יונתן אומר, לא, דיברו בלשון שמבינים שפת מואב. טוב, הבאנו שני הדעות בסייעתא דשמיא. אנחנו רוצים ללכת הלאה ולעמוד על שאלה אחת בסייעתא דשמיא. במאמר המוסגר, גם בדעת זקנים לבעלי התוספות, ואותו דבר מופיע בחזקוני, שניים מרבותינו הראשונים כותבים, שהנערים שהלכו עם בלעם, הנערים הוא יצר עם שני נערים עמו, ברגע שהמלאך הרג את האתון, באותו רגע הוא גם הרג את שני הנערים שהלכו איתו. כך כותב החזקוני וכך כותב דעת זקנים בעלי התוספות. ושני נערים שהלכו עמו מתו מיד, אומר דעת זקנים מבעלי התוספות. שנאמר כי אתה גם אותך הרגתי ואותה החייתי, ונראה שגם הנערים הרג, שאין נזכרים כלל אחרי זה. אומר החזקוני גם אותך הרגתי, לרבות את הנערים שהלכו עמו, שלא נטו מן הדרך, שלכך לא הזכירה מה כתוב מכאן ואילך. שאברהם אבינו חזר מהעקידה, מה כתוב שהוא חזר בחזרה עם שני נעריו, כאן לא כתוב שהם חזרו. הרי כתוב בגמרא, כתוב במדרש, שתלמיד חכם, אדם חשוב שהולך, צריך ללכת, עם שני נערים איתו, כך מצאנו אצל אברהם, כך מצאנו אצל שאול, כך מבירה שהיא גם בפרשת העקידה, וכאן אתה מוצא שאברהם אבינו הלך לעקידה, וחזר עם שני נעריו איתו, כאן אין שום דבר איתו. אם ככה יוצא, אומר דם החזקוני, וגם דעת זקנים בעלי התוספות, שמה? שהרגו את שני הנערים, הם לא נשארו יותר. טוב, נפלא ביותר. אני רוצה לשאול שאלה אחת מאוד פשוטה. מי שיכול להסביר לי בשביל מה ברו את האתון הזאת? בשביל מה ברו אותה? אמרה 23 מילים ומתה. בא מלאך והרג אותה בעריפה, כותב הארי הקדוש. זה הקדוש אומר שהוא הרג אותה בעריפה, מצאו אותה מעורפת ראש, כותב הספר של רבי אליהו כהן מזמיר, אז אומר פשוט מאוד, כמו שנאמר בפסוק, אם לא תפדה,
והרפתו נאמר על חמור, ככה בא מלאך והרג אותה בעריפה. כך כותב התפארת יונתן, את לא רע, הרב אליהו כהן מזמיר, באזור אליהו, כך הוא כותב, שכך הופיע בעריה הקדוש. מה, בשביל מה בראת אותה? בשביל מה? זה דבר שלא נשאר, זה עניין של דקות ונעלם הדבר הזה. ברא אתון, בערב שבת בין השמשות, להשמיע שתי משפטים ולמות, ועוד אף אחד לא שמע. לרמב"ן ורבנו בחיי אף אחד לא שמע. אז בשביל מה? העצים יכלו להגיד לו אותו דבר. העצים שם במשעול הכרמים, כמו שהעץ אמר לאדם הראשון, גנב אל תיגע בי, אז במשעול הכרמים הכרם הייתה אומרת לו, למה אתה הולך לקלל אומה שהולכת לחגוג שלושה רגלים? מה מונח באמירה הזאת? הבור הזה שהקדוש ברוך הוא עשה בערב שבת בין השמשות קיים עד היום, נכון? אומרת הגמרא, מסכת בבא בתרא, אומרת הגמרא, אמר רבא בבא חנה, פעם אחת הלכתי במדבר עם אהוטיה, הוא אמר לי, תבי אח ולך בלוי קוירך, והלכתי לשם, יש שם שני חורים, לקחתי מקל עם צמר גפן, דחפתי בפנים, יצא החוצה חרוך, היה רטוב הצמר גפן ויצא החוצה חרוך, אומר לי, שים את האוזן, שמתי את האוזן, שמעתם צועקים, משה אמת, תורתו אמת, נפלא ביותר, וכל 30 יום הופכים אותם בראש חודש, נפלא ביותר, הכל בסדר גמור, נו? אז יש גמרא, אפשר לשמוע איפה זה היום, אני לא יודע, אבל זה קיים, רב אבא בחנה ראה את זה. יש מזה תועלת? בטח יש מזה תועלת. מי שרוצה לדעת, אם גלוי קוירח, הולך לשם, שם את האוזן ושומע. בעירה של מרים נשאר? נשאר, לא רק, הדבר היחידי שנשאר, ענני הכבוד הלכו במותו של אהרון הכהן וחזרו על ידי משה רבינו, מת משה רבינו, אין יותר. המה נשאר בצנצנת, הדבר היחידי שנכנס לארץ ישראל. מה נכנס? בעירה של מרים, איפה היא נמצאת? אומרת הגמרא, מסכת שבת, נמצאת בכנרת. כתוב בספרים הקדושים שרב חיים ויטל בא ללמוד אצל האר"י הקדוש, מה לקח צפינה ולקח אותו לחמי טבריה, נתן לו לשתות ונפתחו לו מעיינות החוכמה. אז זה נשאר, זה נשאר. רבותיי, מה מונח כאן בעניין הזה? ברא אתון בשביל מה? אתון שדיברה 23 מילים ומתה, ועוד אומר הרמב"ן ורבנו בחיי, אף אחד לא שמע מה דיברה, אף אחד לא יודע מה דיברה. מה מונח כאן בתוך העניין הזה? טוב, כדי להבין את הדברים, נתחיל בעזרת השם להסביר עד כמה שידנו משגת בזמן הקצר עומד לרשותנו. רבותיי, ישנה גמרא במסכת ברכות, אומרת הגמרא ברכות דף י"ב עמוד ב, חכמים ביקשו לקבוע פרשת בלק בקריאת שמע. היינו צריכים בתוך קריאת שמע, מעבר גם אז הקריאת שמע, השם אלוקיכם אמת, לקרוא פרשת בולוק. כמה לקרוא בבולוק, אם בתחילת הפרשה והיה בלק בן ציפור עד מי ששיטים, או רק לקרוא את הברכות שלו, את הנבואות שלו, לא ניכנס כרגע למחלוקת המפרשים. יופי. שואלת הגמרא, ולמה לא קבעו? אומרת הגמרא, בני תרח ציבור. שואלת הגמרא, מה יש בזה? מה יש בזה? נו, אומרת הגמרא, שם יש כתוב בפסוק, אל מוציאה ממצרים. בגלל אל מוציאה ממצרים? שילמדו פרשת ריבית ומשקולות, מה פתאום זה? משמע, לא יש שם פסוק ייחודי. מה הפסוק? קרא שכב כארי וכלבי מהקימנו. מעין מה שנאמר בשור בחוב קומכו, קרא שכב כארי וכלבי מהקימנו. טוב, רבותיי, אנחנו לא אומרים את זה. מה קרה? תוירח ציבור. אז מה הבעיה? תוריד משהו מפסוק את דזימרו. תוריד אחד מפסוק את דזימרו, תגיד את זה, מה? אז מישהו אמר לי היום, פסוק את דזימרו בין כה מורידים. רצו להכניס את זה בקרישמה, שם לא מדלגים. רוצה להגיד אחד דבר כזה. טוב, מה מונח כאן? מה פתאום חשבו לומר את זה? שאלת הפני יהושע. הפני יהושע במסכת ברכות שואל את השאלה. אומר הפני יהושע, אתה יודע למה ביקשו לקבוע את זה? אומר דובו נוירו. בגלל שאנחנו נקרא בעזרת השם בהפטרה בפרשת השבוע, אומר הנביא נמיכה, עמי זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב, ומענה אותו בלעם בן בעור מן השיטים ועד הגלגל. למען דעת צדקות השם, הנביא אומר לנו, חייבים לזכור, עמי זכור נא, הקדוש ברוך הוא מצווה אותך בדבר הנובי, אומר, תשמע, תזכור מה שעשיתי לך. פלא מופלא הפסוק הזה. הקדוש ברוך הוא לא מצווה לזכור את המן, ולא את הבאר, ולא את ענני הכבוד. עמי זכור נא, מה יעץ עליך בלק מלך מואב ומענה אותו בלעם בן בעור, מן השיטים ועד הגלגל. למען דעת צדקות השם. אומרת הגמרא, תראה איזה צדיק הקדוש ברוך הוא, שבלעם ידע מתי הקדוש ברוך הוא כועס, וכל אותם ימים הוא לא כעס. אומר המגל המוקס, כותב התפארת יונתן, הימים שבין ראש השונה ליום כיפר, עשרת ימי תשובה, כל יום הוא ניסה לקלל,
כל יום הוא ניסה לקלל, ולא הלך, ולכן אומר, אותרו את מלך בוי, בגלל התקיעת שופר של ראש השונה, הם ניסו מהכללות. ועשרת ימי תשובה זה ימים של רחמים, כמו שהקדוש ברוך הוא שם לא כעס, נשארו הימים האלה ימים. לכן אומר לך, ארה לי, מה זה ארה לי? א' ראש השונה, כך מביא אחד, ארה, א' ראש השונה, או ארה, כוונה לאלול בראש השונה. בימים האלה הוא ניסה לקלל, ולא עלה בידו. רבותיי, תזכור כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, שכל אותם ימים הוא לא כעס, כך אומר לנו הנביא. רבותיי, אני רוצה לשאול, אומר לנו הפני יהושע, אתה יודע למה ביקשו לקבוע? סיבה פשוטה מאוד. כי הנביא אומר לנו, מי זכור נא? צריכים לזכור את מה שרצה בלעם לקלל, בלעם לקלל את ישראל, מה ששכר אותו בלק לקלל. איך תזכור? אם תקרא פרשת בלק בתורה, בזה תזכור. לכן נאמר כך, כך אומר הפני יהושע, נפלא. אז מה נשאר מזה? אנחנו לא אומרים את זה, אבל צריך לומר את זה, מי זכור נא? מה עושים בני עדות המזרח? לבני עדות המזרח בסוף התפילה יש להם 10 זכירות. לאשכנזים יש 6 זכירות, ולהם, לספרדים, בני עדות המזרח יש 10 זכירות. נפלא. שלא תחשבו ש10 זה יותר מה6, השש יותר ארוך מה10. אם אתם מחפשים קיצורי דרך, זה יותר ארוך. למה? כי הם מקצרים, הם לא מביאים את כל הפסוקים. כתוב כך, לשם יחוד קודשא בריך הוא שכינתי, הרי ניבא לקיים מצוות 10 זכירות שחייב אדם לזכור בכל יום ואילוהם. יציאת מצרים, אחד. שבס, מן, מייסי המולק, מים הדר סיני. אנחנו אומרים, לזכור את מה אשר כתבת, מביאים את כל הפסוקים, זכור את אשר עשה לך המלך, בדרך ותצא מצרים אשר ככה בדרך ויזנה בך כל הנחשלים אחריך. זה דבר, תזכור את מעשה המלך, מעמד הר סיני, יפה מאוד. מה שהקציבו אבותינו לקדוש ברוך הוא במדבר ובפרט בעגל. 7, מה שיעצו בלק ובלעם לעשות לאבותינו, למדע צדקות השם. הנה השביעי, הם מזכירים אותו. 8, מעשה מרים הנביאה. 9, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל. ו10, זכירת ירושלים תיבנה ותיכונן במהרה בימינו. 10 זכירות, אומרים הספרדים, בסייעתא דשמיא. האשכנזים אומרים רק 6. רבותיי, איפה אנחנו מקיימים את הפסוק הזה? אם הנביא אומר, מי זכור נא? יש ציווי של הנביא, כותב אחידו בציפורן שמיר. אומר אחידו, צריך להזכיר בכל יום זכירת מה שיעצו בלק ובלעם. איפה אתה מזכיר את זה? הנביא אומר לך, מי זכור נא? איפה אתה מזכיר את זה? אומרים רבותינו, תשובה פשוטה מאוד. ראיתי שמביא את זה אספסמס. בבלק תפרש נוטט, כותב אספסמס, שצריכים לזכור בכל יום מעשה בלק ובלעם. איפה זה נמצא? התשובה היא, אנחנו פותחים את הבוקר. בפסוק מתוך מה שאמר בלעם. במה אנחנו פותחים? מה טובו אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. זה הפסוק. בסידורים של בני עדות המזרח לא תמצאו את הפסוק הזה. הם מתחילים בפסוק, ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך. הפסוק הזה נמצא בתחילת התפילה, מי שמכיר את זה, יש כאלה שאין להם את הדפים האלה. ממש על ההתחלה נמצא, כשאתה נכנס לבית הכנסת, מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל. זה הפסוק, יפה מאוד, למה? כי בזה שאתה פותח במה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל, בזה אתה מקיים מה? מי זכור נא? מה תזכור? מה שרצה בלעם לקלל אותך, מה ששכר בלק את בלעם לקלל אותך, מה הוא רצה לומר? מה טובו עליך זה כללה. אז לכן תפתח בזה, אז בזה שאנחנו קוראים את הפסוק הזה של מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל, בזה אנחנו מקיימים מי זכור נא, נפלא ביותר. מה יש בפסוק הזה? כותב אליהו רבי אור החיים סימן מ"ו, מביא את הלבוש, בבואו לבית הכנסת יאמר מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל. בתשובות רש"ל, סימן ס"ד, מביא אותו אליהו רבי וכותב כך, אני לא מתחיל בפסוק הזה, אני מתחיל בפסוק הבא, ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך, כמו שמתחילים מי? בני עדות המזרח, מתחילים עם זה, נפלא ביותר, אז אני מתחיל ככה, נפלא. למה הוא לא פותח בזה? מפני שאמרו בלעם, והוא אמרו לקללה, אני לא פותח בקללה על הבוקר, לא פותח. כך אומר הרש"ל, אז מאיפה אני מתחיל? ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך. בא הספר שנקרא מתי מוישה, ואומר, אני חושב שכן צריך לומר את הפסוק הזה, כי את הפסוק הזה היו אומרים גם בהר הבית. למה? בשעה שהיוונים פרצו 13 פרצות בחיל, בשעה שהם נכנסו הם פרצו 13 פרצות בחיל, כמו שמופיע בהרחבה ברמב״ם, מופיע בעוד מפרשים במסכת מידות, הם פרצו 13 פרצות בחיל, וכל מי שהיה עולה אחרי שתקנו את הפרצות האלה, כל אחד שהיה עולה היה משתחווה 13 השתחוויות.
וכל פעם שהיה משתחווה היה אומר פסוק. השתחוויה הראשונה, משתחווה ואומר מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אומר המתי מוישה, אם השתחוו את השתחוויה הראשונה בהר הבית, אמרו מה טוב הוא עליך, ודאי שצריך להגיד זה שנכנס לבית הכנסת, תגיד מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, נפלא ביותר. אנחנו רוצים לדעת למה אומרים את הפסוק הזה, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. בספר שנקרא תללי אורות על תפילה, הוא מביא כמה דברים יפהפיים. האחד מבעל שוט שואל ומשיב. כתוב בחז"ל, כך מופיע בארי הקדוש, שיש בשמיים 12 שערים של תפילה. יש 12 שערים בתפילה, כנגד 12 שפטים. דרך אגב, להלוכה נפסק, מופיע בבית יוסף, מופיע בסימן צדיק, כשאתה בונה בית כנסת, צריך שיהיה בו 12 חלונות, כך כתוב. זה בתי כנסת שאתה בונה אותו, שיהיה לו 12 חלונות, כנגד 12 שבטים, כי יש לכל שבט יש שער בשמיים. אז כך שאם אתה מתפלל במקום מסוים, ואלה לא אומרים בכלל זכירות, כמו שהתימנים נוהגים, כי בתכלל לא כתוב שום דבר, בתכלל לא כתוב שום דבר, או שאתה מתפלל אצל ספרדים, מתפללים כמו הגרסה של הרב מזוז שליטה, או בגרסה של הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, כל אחד בסידורים תפילה עם הגרסאות שלו, לכל אחד יש מהלך בשמיים, יש מהלך, לנוסח אשכנז נוסח שלו, לנוסח ספרד נוסח שלו, יש 12 שערים בשמיים, אז אל תתפלל, למה זה מתפלל ככה, זה מתפלל ככה. ככה אומר הארי הקדוש, 12 שערים בתפילה. אומר שוט שואל ומשיב, מאיפה לומדים את זה? כתוב, הוא אומר, בשעה שבלעם בא והראה שאין פתחיהם מכוונים, פתח ואמר מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אומר השואל ומשי, מה הפשט הפשוט? שאין פתחיהם יקבים כדי שלא ייתנו עין הרע אחד בשני. אני לא מעניין אותי מה נעשה אצלו. בבני ברק ברוך השם פתרו את הבעיה, עשו לנו חלונות אחד מול השני. אמנם פתחיהם לא, אבל חלונות זה דבר טוב, הבניינים קרובים. אז ככה, אם שכחת לכבות את הגז, אתה אומר לשכן שיוציא את היד יחבל לך. יש בזה פלוסים, פלוסים מסוימים. טוב, אבל באופן עקרוני אין פתחיהם מכוונים, אבל החלונות מכוונים. מזה התפעל בלעם, אמר, וואה, אין פתחיהם מכוונים, נפלא ביותר. אומר הספר שואל ומשיב, הוא ראה שאין פתחיהם מכוונים, למה הכוונה? אין פתחיהם מכוונים, הכוונה למעלה. לכל אחד יש שער משלו, לכל אחד יש פתח משלו, לראובן יש פתח משלו, לשמעון פתח משלו, לזבולון משלו. פתח ואמר, מה טוב הוא עליך. ואכן הוא אומר, אתה נכנס לבית הכנסת, וכל אחד יש לו את סידור התפילה שלו, לכל אחד יש את הגרסה משלו. איפה אתה מצאת את הרעיון הזה? כי מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, אין פתחיהם מכוונים, ולכל אחד יש את הדרך שלו. נפלא ביותר. בספר של הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, הוא אומר שפותחים את זה, כי הפסוק הזה, זה הפסוק היחיד שהקדוש ברוך הוא הפך אותו מקללה לברכה. והגמרא אומרת במסכת סנהדרין קופי, שכל מה שברך אותנו בלעם, הכל היה קללות. רק הוא אמר את זה בלשון של ברכה, אבל הכל היה קללות. מה הוא אמר? מה טוב הוא עליך יעקב שלא יהיה לנו בתי כנסיות ובתי המדרשות. והקדוש ברוך הוא אמר, לא, אתה אמרת שלא יהיה, אני אומר שכן יהיה בתי כנסיות ובתי מדרשות. וזהו שנאמר, ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה. והבאנו לפני כמה חודשים שדיברנו על קדושת בית הכנסת, הבאנו את הדברים של הכלי יקר. מה שהכלי יקר אומר, שזה שהקדוש ברוך הוא לפעמים סוגר לנו בתי כנסיות, זה עיצומו של ברכה. למה זה עיצומו של ברכה? כי הקדוש ברוך הוא כמו, במקום להעניש אותנו, הוא לקח את בתי הכנסת כמשכון. הבאנו לפני כמה שבועות, כמדומני בפרשת בחוקויסאי, הבאנו את עוד קודם לכן, הבאנו את זה. טוב, מה שנוגע אלינו, שואל רב שלמה זלמן אוירבך, כתוב ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה. מי אמר לך שזה הברכה? מי אמר לך שזה מדובר על בתי כנסיות ובתי מדרשות? אולי מדובר על משהו אחר? הוא אומר דבר יפה מאוד. הוא אומר, ברכה מדברים בלשון נוכח. ברוך אתה השם, מדברים בלשון נוכח. תפילה מדברים בלשון נסתר. אומר, אם כתוב, מה טוב הוא אוהליך יעקב, אתה מדבר אל הקדוש ברוך הוא באוהליך, זה ברכה. אם זה היה בלשון נסתר, היה אומר, מה טוב הוא אוהליכם יעקב. בלשון נסתר. אם הוא אומר מה טוב הוא עליך, זה לשון של ברכה. אז לכן דווקא בפסוק הזה, כאן ויהפוך השם אלוקיך את הקללה לברכה. הוא מביא שם פירוש חמוד מאוד של הספר ראשית ביקוריי. הוא אומר, למה פותחים במה טוב הוא עליך? נראה לי שזה בלשון צחות, אבל הרעיון חמוד. הגמרא במסכת שבת דף ל"ב אומרת, למדו את זה לא מזמן בדף היומי, אומרת הגמרא, רב היה עובר במעבורת רק אם היה שם יהודים. אם היה גוי, הוא לא היה עובר את המעבורת. היום זה לא בגיץ הדבר הזה, אבל נגיד, לא היה נוסע עם גויים. שמואל היה נוסע במעבורת רק אם יש איתו גוי ביחד.
למה, מה הסיפור? למה צריך דווקא גוי? אומרת הגמרא, אמר, שטן בתרי אומה לא שליט. שטן, יש מלאך המוות של יהודים, ויש מלאך המוות של גויים, זה לא אותו אחד. ליהודים יש נשמה, לגויים יש נפש, זה לא אותו אחד, זה לא... שבא אחד לקחת נשמה של יהודי, הוא לא יכול לקחת גוי באותו אירוע, צריך להביא גם המלאך האחראי על הגויים. אומר שמואל, אם גם יהודי וגם גוי באותו מעבורת, צריכים לבוא שתי מלאכים, אז צריכים תיאום בין שתי מלאכים, זה כבר פרוצדורה. אם צריכים להוריד רק יהודים, מורידים את זה מכה אחת, אבל אם צריכים להוריד כמה, מכה אחת במעבורת, צריכים להביא שניים. ככה אומרת הגמרא, שבת למד בית. אומר הספר, ראשית ביקוריי, לכן אתה אומר בתפילה, אסר שטן מלפנינו מאחרינו. אתה בא לתפילה, אומר, בוא שם, תסיר את השטן, תן להתפלל כמה שאתה מתפלל, חצי שעה, 40 דקות, 13 שעה, תן להתפלל בלי שטן, בלי פרויקטים, מה צריך לסדר, מה לא צריך לסדר, מה עשית, מה לא, תן להתפלל שעה נורמלי, שתדע מה אתה מתפלל. אסר שטן, השטן בא ואומר, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, השתחווה לכל קודשך ויראתך. הוא שומע שאתה הולך כאן לבקש, שאתה רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, בעירתך, אומר, אני אראה לו איזה עירתך, אני אוציא אותו, לא עירתך, לא שום דבר. אבל אם אתה בא על הבוקר, אתה אומר, מה טוב הוא עליך יעקב, אומר, הוא מדבר כמו בילום, עזוב, תן לו ללכת, שידבר מה שהוא רוצה. הוא לא יפריע לך, למה? כי אתה פותר במה טוב הוא. ככה אומר הספר ראשית, ביקורה היא רעיון נפלא. יש עוד רעיון שם, שמופיע בשם החתם סופר, אבל נשאיר אותו לסוף. אני רוצה בעזרת השם לסגור את כל הקצוות על ידי משנה. משנה שהיינו זוכים, היינו צריכים ללמוד את המשנה הזאת, כל השיעור לעסוק במשנה הזאת. אנחנו מה שנקרא לסיום נגזור איתה את המשנה. אומרת המשנה פרק ה' באבות. כל מי שיש בו שלושה דברים הללו מתלמידיו של אברהם אבינו, ושלושה דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע. ממשיכה המשנה ואומרת, עין טובה, רוח נמוכה ונפש פלה מתלמידיו של אברהם אבינו. עין רע ורוח גבוהה ונפש רחבה מתלמידיו של בלעם הרשע. מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע? תלמידיו של אברהם אבינו אוכלים בעולם הזה ונוחלים בעולם הבא, שנאמר להנחיל אוהבי יש ואוצרותם המלא. אבל תלמידיו של בלעם הרשע יורשים גהנום ויורדים לבאר שחת, שנאמר, ואתה אלוקים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם ואני אפתח בר. דרך אגב, מהפסוק הזה שלא יחצו ימיהם לומדת הגמרא שבלעם מת בגיל 33, כך כתוב בחז"ל, שהוא מת בגיל 33 או 34. למה? לא יחצו ימיהם. כמה ימי שנותיו של אדם? 70 שנה, חצי מזה, 35, לא יחצו ימיהם, הם לא הגיעו לחצי, אז כמה זה? או 33 או 34. אומרת הגמרא, היה שם מין אחד, היה שם זה, ואמר, נכון, אני ראיתי שהוא מת בגיל 33. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, השאלה, מה? כתוב בפנקס שלו. בפנקס שלו כתוב ב-33. כמובן שכל אחד שואל את עצמו, אם הוא היה אצל פארוי, מהיועצים של פארוי, איך הוא יכול להיות ב-33? אולי ב-333. כי המניין העדים, אבל בכל אופן, צריך לדעת מה זה טוב, בכל אופן צריך להבין מה מונח כאן, מה היסוד כאן, לא נשאר גלגולים, נשמות, לא ניכנס. הוא לבן, הוא בילם, הוא קושן רישתיים, כל מה שמופיע בספרים הקדושים, נשאיר את זה למועד אחר. מה שאנחנו רוצים להוציא מכאן זה דבר אחד. רבותיי, מה המשנה הזאת פותחת בחידון תנ"ך? כל מי שיש בו שלושה דברים אלו, מתלמידיו של אברהם אבינו. ושלושה דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע. למה צריך לעשות חידון? תגיד, מי שיש לו עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה, מתלמידיו של אברהם אבינו. עין רע, נפש רחבה ורוח גבוהה, מתלמידיו של בלעם הרשע. לא, אומר התנא, כל מי שיש לו שלושה דברים אלו מתלמידיו של אברהם אבינו, ושלושה דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע. למה צריך לעשות חידון? טוב, צריך לדעת למה. מה המידות של אברהם אבינו? עין טובה, רוח נמוכה, נפש שפלה. מה המידות של בלעם? עין רעה, נפש רחבה, רוח גבוהה. רבותיי, בואו נלמד גמרא. גמרא, מכירים אותה כולה בעל פה. אומרת הגמרא, מסכת ברכות, אומרת הגמרא, יום אחד התערבו שני אנשים, יצליח להרגיז את הלל, נכון? אמר אחד, 400 זוז, בוא נתערב, אני מוציא אותו מהשלווה. הגיע יום שישי אחרי צהריים, מתי שכולם מתקלחים, והוא נמצא במקלחת, זה לא מה שיש היום מקלחת, אתה לוחץ. ויוצא לך מים, קר וחם, ואתה שם באמצע וסוצה, ואתה מסובב איזה חזק, שפריצה חזק, לא, צריכים לחמם מים, להשפור בתוכו ולהתיד, שמחה וססון.
הוא מגיע בדיוק כשאילן נכנס למקלחת, וצועק, מי כאן אילן? מי כאן אילן? צועקים, מי כאן אילן? מחפשים את הרב, בטח שאלה תקופה, שאלה של פיקוח נפש, צריך לחלל שבת, מתלבש, מהר יוצא החוץ, אומר, שלום כבוד הרב, רציתי לשאול, אולי הרב יכול להגיד לי, למה הראש של הבבליים הוא סגלגל? הוא לא עגול, הוא כזה מין אליפסה. הוא אומר, שאלה גדולה, שאלת, משהו חזק מאוד. בפני השעה, מילדות שלהם, כך אמר בפסוק, אינם פיקחות, אין להם ילדות פיקחות. טוב, תודה רבה, תודה כבוד הרב, שר כוח. שבת שלום כבודו, בשורות טובות. נכנס חזרה למקלחת, מתכונן עוד פעם, מחמם את המים, הוא מחכה רבע שעה באחד שיתחמם המים. טוב, מי כאן אילן? שוב פעם, יוצא החוצה. ואחר כבוד הרב, עוד שאלה אחת, משהו. עציתי לשאול, אולי כבוד הרב יודע, למה העיניים של התרמודיים יש להם תרוטות? הוא אומר, שאלה גדולה שאלת, הם גרים בין החולות. תודה רבה כבוד הרב, שבת שלום, בשורות טובות. שבת שלום יקירי, הכל טוב. יצא החוצה עוד פעם, חוזר אחרי חצי שעה, מכאן אילן, מה עכשיו אתה רוצה? הוא רצה לשאול שאלה נוספת, למה הרגליים של האפריקים רחבות? למה יש להם רגליים כמו ברווזים? רחב. הוא אומר, הם בגלל שהם גרים בתוך המים, הם גרים בתוך המים, רחבים, נפלא ביותר. בא מהרשו במקום, מהרשו, אדוננו המהרשו, עכשיו בשביל מה הלל ענה לו? לעולם יען בתן כהלל, אחרי זה הוא אמר לו, אתה הלל, שומרים עליך, לא הרבו כמותך, למה? שואל המהרשו, שאלה יפה תמיד, בשביל מה הוא ענה לו? אם שאלות בהלכה, שואל אותך 10, 15, 20 פעם, תענה לו, אבל זה לא שאלות בהלכה. למה הראש שלהם ככה, ולמה העיניים שלהם ככה, ולמה הרגליים שלהם ככה? ועל זה אמר שלמה המלך, אל תען לכסיל, כי יבלתו. וזה לא רק ציוטי ללזקן. אם מישהו בא אליך ושואל אותך שאלה כזאת, למה לאלה יש ככה ואלה ככה? הוא אומר, אני לא יודע, תקשר לאנתרופולוגים. יש היום חקירות אפידמיולוגיות, תשאל אותם, הם חוקרים כל מיני דברים, תשאל את האלה מהמחקרים, למה הראש שלהם ככה ולמה הרגליים שלהם ככה. יש אנשים שהם עובדים באבו כביר, מקבלים כסף לדעת למה כל דבר זז. נו, נפלא ביותר, מה זה עסק שלך? מה אתה עונה להם בכלל? אתה לכסיל כי יבלתו. אומר המהרשו והלל היה בטוח שיהודי בא לשאול אותו למה העיניים שלהם טרוטות ולמה הרגליים שלהם רחבות ולמה הראש שלהם סגלגל. הוא לא בא לשאול אותו שאלות סתם, למה הרגליים רחבות ולמה העיניים שלהם טרוטות. הוא היה בטוח שהוא בא לשאול אותו על המידות הגרועות של בילום, עין רו ונפש רחובו ורוח כבויו. שהוא בא ושאל אותו שאלה, מה הוא שאל אותו? תגיד, למה הראש שלהם סגלגל? מה אומר, מה זה השאלה של הראש שלהם סגלגל? זה הכוונה למידה של רוח גבוהה. אז הוא אמר, אתה יודע למה? אין להם חיות פיקחות. דיינו באבון של גסות הרוח, שכל המתגאה הוא שוטה, וכתוב שחנופה וגסות הרוח ירדו לבבל, אז לכן הראש של הבבלים סגלגל. ומה ששאל עיניהם של תרמודיים טרוטות, אמר מפני שדרים בין החולות, חשב הלל, שהוא שואל אותו על עין רו. מה זה עין רו? זה המידה השנייה של בילום. אמר לו, כתוב שדור המבול לא נתגאו אלא בגלל גלגל העין. אומר רש"י שהיו מגביעים את עיניהם ומנאפים אחר עיניהם. הסתכלו איפה שאסור להסתכל. ושמשון כתוב מה? הלך אחר עיניו ונפל. אמר לו, בגלל שהם גרים בין החולות, הם גרים במקומות של חולין. מסתכלים באינטרנט. וזה העיניים שלהם גורם להם ללכת את זה, זה מה שהוא אמר לו. מסתכלים במראות אסורות, זה התביעה שהייתה להם. השאלה הוא שאל, למה רגליהם רחבות? פשוט מאוד. רגליים, כידוע לכולם, נחשב לממון, נכון? רגליים. למה אברהם אבינו אמר לאותם אנשים לרחוץ את הרגליים? למה? הוא חשש שהם עובדים למה? אבק שברגליהם. מה זה אבק שברגליהם? הכוונה שהם רצים אחרי כסף, כך כתוב במפרשים. למה כסף נקרא רגליים? כשקורח נכנס לאדמה, אומר הפסוק, אם היקום אשר ברגליהם. מה זה הקם, מה זה יקום אשר ברגליהם? אומר רש"י, זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. אז איך קוראים לכסף? רגליים. אז אחד שיורד מנכסיו, איך קוראים לו? פושט רגל. בהתחלה הוא פושט רגל, אחרי זה פושט יד. יש סדר. פירוש הדבר, הוא שאל אותו, תגיד, למה יש להם רגליים רחבות? הוא אמר, רגליים רחבות זה אחד שרץ אחרי כסף. אמר לו, כי הם גרים בין ביצי המים. מים זה תאוות, מים זה רדיפה אחרי כסף. אז זה מה שאמר לו,
אתה מוצא שאנשים שרוצים אחרי גזל, כמו שאמר כנען, אמר לילדים שלו, אהבו את הגזל, ולכן הוא אומר, תגנבו מה שיותר. הוא אומר, לכן הם גרים במים, מים זה מקום של משיכה לתאוות, לכן הם רצים אחרי כסף. אומר המהרש"ו, הלל לא היה סתם שורף את הזמן שלו על שאלות על ראשים סגלגלים ועל רגליים רחבות ועל עיניים טרוטות. אבל הלל אמר, אם יהודי בא לשאול, הוא כנראה לא רוצה לדבר בלשון קשה. אז הוא אומר, למה העיניים שהן טרוטות, הוא רוצה לרמוז על העניין הזה של העין, הכוונה לעין הזאת, עין רעה. לא, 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 חס וחלילה, הוא שואל, עיניים טרוטות, מה, אני מורה לטבע? הוא בא לשאול כנראה שהשאלות האלה רוחניות. מושגים של הלל הזקן. רבותיי, אני רוצה להביא לכם מדרש יפהפה, מדרש חמוד, הגעתי אליו דרך ספר שנקרא כרם חמד, זה הספר. במדרש תנחומה פרשס נויח, אות י' ד', אומר המדרש, דע לך, אומר המדרש, ארבעה אנשים השאירו חותם בעולם, כל אחד מהם השאיר ארבעה דברים, יפה מאוד, האמת היא, אנו צריכים קצת ללמוד את המדרש הזה, מדרש נפלא, המדרש נמצא פרשס נויח, אות י' ד'. אומר המדרש, נוח השאיר ארבע, אברהם השאיר ארבע, משה רבינו ארבע, ובלעם השאיר ארבע. נו, אנחנו לא יכולים עכשיו לקרוא את כולם. נוח השאיר ארבע, נטייה, הוא הראשון שנטע כרם, הלאה, שכרות, והתגל בתוכו הלא, שיקור, אחרי זה שדרגו את זה, לא תניה עוד יותר שיקור ממנו, אבל היה שיקור הראשון, ערירה, הוא הראשון שקילל ארור כנען, ועבדות, הוא קילל אותו עבד עבדים, נפלא. אברום אבינו השאיר ארבע. מה השאיר? זקנה, איסורים, פונדק וצבא. כאן כתוב בליגדתה, כוונה לצבא. אברהם טבע זקנה, אמר ריבונו שלום, לא יכול להיות. אנשים ימותו, שיער שחור, בלי שום קמטים. לא יכול להיות דבר כזה. תיתן לבן אדם שיהיה לו מה שנקרא סימנים, קמטים, שיהיה לו, שאדם ידע שהוא הולך להתנתק. ככה אתה לא יודע מי האבא, מי הבן, אתה לא יודע בפני מי לקום, אתה לא יודע מי הזקן מהצעיר, כולם נראים אותו דבר. ככה אם בן אדם מתחיל להזדקן, נהיה לו קמטים, נהיה זקן לבן, אתה יודע, זקן לבן זה התראה לפני ניתוק. אתה יודע שזה, אתה קיבלת עזרה. נו, אתה מבין, אתה צריך להתחיל להתכונן, נפלא ביותר. אבל שניהם אותו צבע, אתה לא יכול. אמר לקדוש ברוך הוא, בקשה יפה ביקשת, ממך אני מתחיל. שנאמר באברהם, זקן בא בימים, אברהם אבינו טבע איסורים. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אמר לו, אם מלא היית נתת שלווה לדור המבול, לא היו מכיסים ויורדים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ממך אני מתחיל, לפיכך נתייסר בבנו. ממשיך המדרש, פונדק, והייתה אשל בבאר שבע, אברהם אבינו נתן ונתן. אומר המדרש, אותיות אשל, אותיות שאל, כל מי שבא אליו וביקש בקשה, כל האוכל הוא קיבל. ולא רק זה, אלא אדרבה, את שאין דרכו לאכול בשר, אכילה או בשר. אברהם אבינו. מה עוד עשה? צבא הוא גם נתן לך. מה צבא? שנאמר הוא לבני הפילגשים אשר לאברהם, נתן מתנות וישלחם. אז ככה לפני שהאדם מסתלק מן העולם, טוב שישאיר צבא. אם יש לו כסף, אז שיגיד איך הוא מחלק אותו. אם יש חובות, שיגיד לכל אחד כמה הוא לוקח על עצמו. כל אחד שידע בדיוק מסודר על מה אתה מדבר. טוב, נפלא ביותר. מוישה רבינו השאיר לנו ארבע. כהונה, דוכן, קורבנות וטוירו. האחרון, בילום. בילום השאיר ארבע. קובייה, בלורית, קסמים וזנות. ברוך השם, השאיר חותם לתפארת בסייעתא דשמיא. רבותיי, שמעתם? בספר כרם חמד הוא מביא גרסה אחרת. בלורית, לחשים, עריות, משחק בקוביה. פחות או יותר זה אותו דבר, זה אותו לשון, רק בשינוי. למה? אומר הספר כרם חמד פשוט מאוד. כי זה הראשי תיבות של בילום. מה הראשי תיבות של בילום? ב' זה בלורית. למד זה לחשים, עין זה עריות, ומם משחק בשוביה, בדיוק השם של בילום. אתה רוצה לדעת מה הוא השאיר? אתה לא צריך לחשוב הרבה. תחשוב בילום, תזכור מה הוא השאיר. יפה, מה זה בלורית? בלורית, בגמרא כתוב מסכת קידוש של דף עין ווב, שבלורית זה קוקו מאחורה. כך הוא המציא את זה. כתוב אצל דוד המלך, היו לו 400 ילדים של יפה תואר, וכולם היה להם בלוריות. נפלא, בלוריות זה קוקו מאחורה, למרות שאנחנו יודעים שבלורית זה מקדימה, זה עושה חציצה, בכל אופן בהונגריה בלורית התימד הייתה מקדימה, בגמרא זה מאחורה, טוב, בכל אופן מה שנוגע אלינו נפלא ביותר. עד כאן הדברים. אומר הספר כרם חמד, מה זה? מה רוצים לחדש לנו? מה יש לנו כאן? אומר הספר כרם חמד, אתה יודע מה? חז"ל רוצים ללמד אותנו, בוא תראה מה יצירות שהוא יצר, תדע מה הוא. עין רע, מה זה עין רע? משחק בקובייה. מה זה משחק בקובייה?
לקחת מהשני מה שיש לו. מה זה משחקים בקובייה? משחקים רולטה, משחקים בזה, ולוקחים מהשני מה שיש לו. הוא בא עם 500 דולר, יוצא עם חובות של 7,000. למה? זה המשחק בקובייה, לקחת רולטה, כל המשחקים האלה שנמצאים אצל הערבים ביריחו. נו, כל זה המשחקים האלה, מה זה? זה רוצה להם קובייה. זה לקחת מהשני. הלאה, נפש רחבה זה הריות, זה המצאה שלו. לא שהריות זה המצאה שלו, אני חושב שהכוונה כאן, שהוא לקח את האתון בתור אישה, זה דבר שהוא הריות, זה הוא יסד אותה. הריות היה כבר בדור המבול, זה לא חדש, נפלא ביותר. חוץ מזה, מה הוא עוד יסד? יסד לנו גם את הנושא הזה של מסחר בקוביה, הבאנו גם בלורית. בלורית זה גייבה, פירוש דבר זה נפש רוח גבוהה, זה המושג הזה של בלורית. בלורית גם מושכת להריות. למה בורית מושכת להריות? כי אתה רואה שזמרי בן סלו בפרשת השבוע, כושבי את כושבי בצור, איפה הוא תפס אותה? בבלורית. מה תפסת בבלורית? אמר, זו מותרת או אסורה? סימן שהריות נמשכות דרך הבלורית, אז גם זה מחובר ביחד. אומר הספר כרם חמד, מכאן אתה רואה מה המושג הזה, של בילום הראש, בילם הרשע, משהו יסד בעולם. בלורית, שזה הכוונה לרוח גבוהה, הריות, שזה נפש רחבה, ומשחר בקובייה, שזה העניין של עין רעה, כל זה נמצא ממנו. אצל אברום אבינו בדיוק להפך. אברום אבינו פונדק, מה זה פונדק? רק לתת לשני, לתת ולתת ולתת, זה בלי כסף. פונדק זה לא לקחת כסף, זה העין הטובה שלו. איסורים, זה נועד לבטל את התאוות של האדם. זה מה שנקרא נפש, נחש, הנפש שלו הייתה נפש שפלה, ורוח נמוכה, זה עמידה הנוספת של אברום אבינו, עמידה שאברהם אבינו קבע שהיא כזקנה, ברגע שיש זקנה, אז אדם משפיל את עצמו, וזה המושג גם של צבא, אלה הדברים שאומר הספר קרן חמד, רעיון נפלא ביותר. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ללכת לנקודה נפלאה בסייעתא דשמיא, ובזה נסיים להיום. כאשר אתה שואל את עצמך, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא אתון בערב שבת בין השמשות? מה יש באתון הזה? אני רוצה להשתמש במשפט אחד של הסבא מקלם. אומר הסבא מקלם, דע לך, שכאשר אדם, אתה רוצה לברר בן אדם מי הוא, תסתכל על שלושת המידות האלה. עין טובה, רוח נמוכה, נפש שפלה. זה אברום אבינו. אתה רוצה לדעת בן אדם מושחת מה הוא, עין רעה, רוח גבוהה, נפש רחבה. לכן כשבא הרב לשאול בבית המדרש שאלה, מה בין תלמידיו של אברום אבינו לתלמידיו, מה זה החידון תנ"ך? אמר רבותיי, בוא נראה אתכם, איזה מידות אתם תבחרו כמאפיינים לאברום אבינו? איזה מידות אתם תאבחנו למידותיו של בלעם הרשע? זה לא הבדל בין אברהם לבלעם, זה הבדל בין המידות. אתם יודעים מה כתוב כאן? כתוב כאן דבר נורא, דע לך, יכולים לשבת באותו בית מדרש שני אנשים וללמוד ביחד, ללמוד בצוותא גמרא, אחד יהיה תלמיד של בלעם והשני יהיה תלמיד של אברום אבינו. איך זה יכול להיות? אחד רואה הכל בעין טובה, אחד רואה הכל בעין רעה. אחד יש לו מידת הנדיבות רק לתת לשני, אחד זה רק לקחת מהשני. הוא לא עושה שום דבר אם אין לו בחזרה. מה שנקרא בשפה give and take, אני נותן לך כדי לקבל בחזרה. אין לו מושג לתת בלי לקבל בחזרה. אין מושג כזה. הוא זורק סוכריה בבר מצווה עם גומי שיחזור אליו. אין לו שום דבר לתת לשני, אין מושג כזה. הכל לקחת בחזרה. המידות המושחתות נבראות על ידי מה? עין טובה, רוח נמוכה, נפש שפלה. שבן אדם יודע להסתכל על הכל בעין טובה, להסתכל בעין טובה. ישנם אנשים שהמשקפיים שלהם שחורות, הכל הם רואים שחור. הוא מושחת וזה עבריין, והוא מתמודד על העבריינות, וזה בדרך, הכל שחור. יש אחד שאומר, הכל טוב. הבן אדם טוב, הבן אדם מתקדם, מסתכלים על הכל בעין טובה. אומר לנו דוד המלך, אתה רוצה חיים טובים? אוהב ימים? יש רק דרך אחת, לראות טוב. תסתכל בטוב על השני, תסתכל בעין טובו על השני. זה המידות של אברהם אבינו, לכן הוא פותח בשאלה. כי אתה תשאל מה זה אברהם אבינו, אתה תשמע 20 תשובות. אברהם אבינו עמד בעקדה, אברהם אבינו עמד ברעב, אברהם אבינו עמד בניסיונות. אני רוצה, תמצא לי מאפיינים איך בונים אדם כמו אברהם אבינו. איך אדם כזה נבנה? איך אני יכול להיות תלמיד של אברהם אבינו? עין טובה, רוח נמוכה, נפש שפלה, בזה אתה נהיה תלמיד שלו. זה מה שכתוב כאן. לעומת זה בלעם הרשע, אתה רוצה מהמידות שלו?
זה לא רק אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב. הוא כל דבר רע רע. מה הוא מחפש? תראה לי את ישראל. לא, בוא נלך פה, אולי נראה שם את העגל. בוא נלך פה, אולי... מה אתה מחפש רע? עין רעה מחפש רק רע על אנשים. הכל רע. הוא קמצן וזה גאוותן והוא קשה וזה רך. והוא כל לך, כל מה שיש לו, זה רק לראות רע על השני. תחליף משקפיים. תחליף משקפיים, תנסה לראות טוב על השני. עד הרבה, איך אומר רבי מלך משן, תן בנו שנראה כל אחד מעלת חברינו. לראות את הטוב שבכל אחד. אל תחפש את הרע. חפש את הטוב שיש בכל אחד ואחד. עם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה לסיים. אמרו לי שעכשיו להיות, עד שאנחנו מגמרים את השיעור הזה, ישנם גזירות חדשות. ככה אמרו לי בשיעור הקודם, הולכים שוב פעם לסגור את בתי הכנסיות. ככה אמר לי מישהו, אני לא יודע אם זה נכון, רחמון לליסן, אלוקים יצילנו. אומרים שהיה היום איזו עלייה גבוהה מאוד במספר הנדבקים, והחליטו לסגור או לצמצם אותם למספר מצומצם. אני מקווה שלא יקום ולא יהיה רחמון לליטן השם עד שיצאנו משם, הולכים לחזור בחזרה. אבל אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת. כל אחד מבין שהקדוש ברוך הוא, כמו שהזכרנו, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו בתי הכנסיות, משהו בבתי הכנסיות לא היה בסדר. משהו לא היה בסדר. הקדוש ברוך הוא לא היה מרוצה מסדר התפילה שלנו. הקדוש ברוך הוא לא היה מרוצה משמירת בתי המקדשות שלנו. הקדוש ברוך הוא לא היה מרוצה משמירת בתי הכנסיות שלנו. מרן שר התורה כתב השבוע מכתב ואמר, רבותיי, הקדוש ברוך הוא תובע כבוד בתי כנסיות ובתי המדרשות. זה מה שהוא קובע. כל אחד מבין שהקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. הוא לא מדבר לאומות העולם, הוא מדבר אלינו. אכפת למישהו מה קורה? לנו אכפת אם לא יהיה לנו מקום להתפלל. אם אנחנו לא נוכל להתפלל במניין, אם אנחנו לא נוכל רחמון לצען לשבת וללמוד בשיעורים כסדרם, אנחנו המפסידים העיקריים מהגזרות האלה. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו. ואם חס וחלילה חוזר את התביעה הזאת שוב פעם לסגור את בתי הכנסיות, אז משמע שכמה שתקנו זה לא היה מספיק. אלמלא ראיתי לא האמנתי. בספר תללי אורות, הוא מביא בשם החסם סופר. לא יודע איפה החסם סופר הזה נמצא, אבל זה ספר אמין. בדרך כלל המקורות שלו אמיתיים. כותב בשם החסם סופר, מתם תקנו לומר פסוק מתוי בו עליך יעקב בכניסה לבתי הכנסיות. בנוהג שבעולם עמי הארץ מזלזלים בכבוד התורה, ואין חפצים ללכת לבתי הכנסת בכל שבת לשמוע את הרינה. אבל מאידך גיסא, גם לומדי בתי מדרשות אינם נזרים כל כך בכבוד המקום, נמצא שמבין שניהם יוצא זלזול. על כן אמר בלעם, רבותיי, פחד אלוקים. על כן אמר בלעם, מה טוב הוא? מה טוב יהיה לראות עונשם של ישראל בבתי הכנסיות ובתי המדרשות. אני מחכה, אומר בלעם, מתי אני כבר אראה את העונש שהקדוש ברוך הוא ייתן לעם ישראל? אז הזלזול בבתי הכנסיות ובתי המדרשות. ומה הוא אמר? על ידי אלו, הוא עליך יעקב אל הבתי כנסיות, ששם מתפללים פשוטי העם שנקראים יעקב. במשכנותיך ישראל אל בתי המדרשות, שמתפללים שם החשובים שבעם, בלומדי התורה. וכדי להינצל מכללה זו, צרפו לנו מיד אחרי זה את הפסוק הבא. ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך, ביראתך. אני ברוב חסדיך בתור חסד. אבוא ביתך מה בירתך, במה המשך? אשתחווה אליך על קודשך בירתך. ריבונו של עולם, אני לא יהיה כזה. אני אנהג בכבוד לבית המדרש. אני אנהג בכבוד לבית הכנסת. רבותיי, כל אחד רואה. אנחנו הולכים עם מסכות. מסכות, עיקר המחלה נמצאת בפה. מעבירים אותה בהתעדשות. מעבירים אותה, זה יוצא החוץ למחלה הזאת. אם הרופאים אומרים שצריך ללכת עם מסכות, אסור לזלזל בזה. צריכים ללכת עם מסכות ולנהוג בדבר הזה, כי בנפשנו הדובו, זה לא פשוט. אבל אם שמו לנו מסכות על הפה, סימן שכאן עיקר הבעיה. דיבורים בטלפונים בבתי הכנסיות, דיבורים אסורים בבתי הכנסיות, בית כנסת נועד לתפילה, בית כנסת לא נועד לדיבורים. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא רחמון לליסן, מחזיר את הגל השני, ומה המטרה בגל השני? המטרה בגל השני כדי ללמד אותנו. מה ללמד אותנו? איך צריכים להתנהג? ודאי שכל אחד ואיתנו צריך להתחזק. אני רוצה לומר יסוד, השעה מאוחרת, אבל חבל לפספס את זה. שמעתי מהרבא שלי, הרבא רב ראובן קרנשטיין,
זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא סיפר לי שהוא היה, הוא היה בתפילה במירון. במירון! הוא ישב במירון, אמר במתון תהילים. אמר תהילים במתון, הגיע בפסוק, בפרק למד ב' בתהילים. מה כתוב שם? דוד המלך אומר, אסכיל חו, ואוי חו בדרך זו תהילך. אומר דוד המלך, אני רוצה לתת לך סכר, אני רוצה להעיר לך את הדרך, בדרך זו תהילך. מה? אל תהיו כסוס, כפרד אין הבין. הוא אומר לי, רב ראובן, ישבתי שם מול הקבר של רבי שמעון בר יוחאי, אמרתי, ריבון הזה כול עלמא, תגלה לי מה הסוד בפסוק הזה. אני רוצה לשאול אתכם, רבותיי, אם היה דוד המלך מודיע לכם שהוא חוזר ביום ראשון בבוקר, יש הודעה בהר ציון בשעה 4 אחרי צהריים. הודעה לציבור, 2 דקות, הודעה מדוד המלך. כולנו היינו נוסעים לירושלים עם הקורונה או בלי הקורונה. דוד המלך מגיע, היינו שומרים מרחק של 2 מטר עד לטרון. והיינו שומעים את דוד המלך, ודוד המלך אומר, רבותיי, אסכיל חו, אני רוצה לתת לך שכל, ואוי חו, אני רוצה לתת לך אור, בדרך זו תלך. וואו, כולם אומרים, שמע, זהו, הולך לגמור את הקורונה. אסכיל חו, שכל של דוד המלך, אוי חו, פנה של דוד המלך. מה? אני מבקש ממכם, אל תהיו סוסים. אל תהיו פרדות. דוד המלך, אז תלכו, ואיך הוא נותן לך, אל תהיו סוס כפרד, מה קרה, אפשר לחשוב, מה מונח כאן? אמר רב ראובן, ביקשתי מהקדוש ברוך הוא שאיר את עיניי בפסוק הזה, ועלה לי הדובר במושל, משל, מה המשל? הוא אמר משל, אני אשתמש במשל אחר. אדם, יש אור השם, היום חתונות, היום קורא לחתונות, מי שזוכר פעם שהיו חתונות. כשהיו חתונות פעם, היה דבר כזה שנקרא חתונות עם בר, בר. אתם יודעים מה זה בר? יש שולחן מתחילת האולם, מסוף האולם, מלא אוכל. וכל אחד ניגש ולוקח משם, לא עוברים בשולחנות, אלא יש שולחן כזה. איש בר לא ידע, משהו ארוך כזה, בן פורת יוסף. אתה נכנס לתחילה, יש לך שמה כל הדגים של האוקיינוס. מלוח, מבושל, חריים מחריף. זה על האש וככה וזה בבושל וכזה וכזה וקרפיון והכל מה שאתם רוצים, כל הסידור. באמצע יש דג גדול של לויוסן שכל אחד שם שם את היד שלו ונוטל עד שנעשה גל של עצמות, ברוך השם, כולם סוחבים משם, ואחרי זה מביאים עוד דג כזה, מביאים את כל האוקיינוס שם. אמרת את השולחן הזה, יש אגף מרקים בן פורת יוסף, 30 סוגי מרק כזה, בצל וזה, לא צריכים להזיז את הלשון, בין כל לא רואים מתחת למסכה, כל מיני סוגים של מרקים, נפלא ביותר, וכל אחד לוקח מצקת, ולוקח, אחרי, ברוך השם, יש שם בשרים, בן פורת יוסף, כל הסוגים שאתם רוצים, כזה וכזה, ויש אחד עם כובע ארוך שחותך לכם את זה ועל האש, עושה מזה כל מיני דברים, אחרי זה, שולחן של לפתנים, ושוקולדים קטנים, לא יודע איך קוראים לזה, הדברים, אה? קינוחים, כן, כל מיני דברים, נו נפלא, ואחרי זה אומר, יש עוגה, גובה, 4 קומות עם חתן וקלה למעלה. יפה מאוד, נפלא. אומר רב ראובן, נכנס סוס כזה לתוך אולם חתונות. נכנס, רואה בר, כשהוא רואה את הבר, הוא ניגש, מריח את הדגים, לא מבין מה יש שם. עובר למרקים, מריח, מבין מה. מגיע לבשר, עומד שם אחד עם כובע גבוה, מסתכל עליו, מה אתם עושים פה כולם? גומר את האולם, יש שם עציץ, ברוך השם, שהחיינו, חתיכת עציץ. הוא אומר, או, צריך לחכות, ללכת 4 קילומטר עד העציץ, למה שמים את זה בכניסה? עציץ, ברוך השם, יש מה לאכול פה. מה אתה אומר? תגיד, אתה דפוק? נכנסת היה דגים, 800 סוגים מרקים, כל כך הרבה בשר, קומפיטורות, יש לך ברוך השם כל כך הרבה דברים, מה אתה מתעסק עם מה? עם חתיכת הציץ? עם חציר שיש לך שם לקישוטים? עוגה 4 קומות ממרגרינה, שאין מחשש של שמן צמחי. אתה אוכל אותו עם חתן וקלה בפסגה של הערים הלבנים של האלפים. נפלא, תן לק אחד מהעוגה הזאת, תאכל שגשמע כזה, ברוך השם. לא! מה הוא אוכל? הציץ. אומר דוד המלך, חייל מקווה אילו לדמיה. העולם הזה דומה לאולם של שמחות.
אל תאכל לי הציציץ, אל תתהיה כמו סוס, תאכל הציץ. תאכל את הדברים הטובים שיש כאן, תוירו מצווה, חפריים, תחתוק מה שיש כאן לחתוק בעולם הזה. מי יודע כמה זמן תישאר פה? עוד מצווה, עוד תפילה, עוד כבונה, עוד דף גמרא, עוד יש לך, עוד מסכתה, עוד מרשו, עוד סוגיה, כל דבר תחתוף. אל תתעסק עם השטויות, אל תאכל עשבים. רבותיי, אבל איך יש המשך? מה אומר דוד המלך בהמשך? אל תהיו כסוס כפרד עין אבין, במתק ורסן עדיו לבלום. רבותיי, הקדוש ברוך הוא שם לנו מתק ורסן. הוא אמר לנו, רבותיי, אתם מתנהגים כמו סוסים. דוד המלך אמר, אל תהיו סוסים. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אתם לא מתנהגים ככה. אתם מתנהגים כמו סוסים, צריך לשים לכם מתק ורסן, צריך לשים לכם מסכות על הפנים. כמו שסוסים יש להם מושכות, הוא לא מבין שפה אחרת. אם היה מבין שפה אחרת, אם הוא לא ימינה, היה פונה ימינה, אבל הוא לא פונה. צריך למשוך לו את המתק, הוא פותח ימינה. אתה רוצה שמאלה, אתה רוצה יותרן, אתה מושך כל הזמן לכיוון אחד, רוצה לך סוב הציון והכיפוע. הוא לא מבין שפה אחרת. אם היינו מבין את השפה של הקדוש ברוך הוא, לא היינו צריכים את המסכות האלה. לא היינו צריכים את זה. הקדוש ברוך הוא דיבר בחג הפסח, סגר אותנו בבית. הוציא אותנו החוצה, שוב פעם הולכים לסגור. שם לנו מתק ורסן, עדיו לבלום, כדי שנסגור את הפה שלנו. חס וחלילה שלא ייווצר מצב, שהולכים שוב פעם לסגור את בתי הכנסיות ובתי המדרשות. וזכינו הקדוש ברוך הוא פרשה שקוראים על ימות המשיח, שנזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.